אני רואה ברוך השם הרבה צעירים פה. אתם יודעים, אנחנו משדרים את ההרצאות היום כבר בעידן האינטרנט והפייסבוק, משדרים את זה בשידור ישיר, רואים את זה בכל העולם, בהרבה מדינות. ישראלים במקומות נידחים אפילו, שאין שם דרשנים, הם יכולים לראות דרשות. בארץ יש הרבה דרשות בשידור ישיר. אז מצד אחד, זה שיש תקשורת ואפשר לשדר הרצאות, אז זה דבר חיובי. מפיצים הרבה תורה. אבל מצד שני, יש כזה דבר שנקרא בלשון חז"ל, איליה וקוץ בה. איליה זה חלק ככה דשן, שמן, מהבטן של הבהמה. האם יש בזה קוץ? איך אומרים? זה כמו שקנית איזה מזנון מפואר, ככה מהגוני, עץ מלוטש, צבוע, הכל. והמוברים בעברה עשו עליו שריטה. זה שווה, אני יודע מה, 50,000 שקל המזנון הזה עם כל הקריסטלים שלו והאורות. שריטה קטנה, מה זה שריטה? הרס לך את כל החשק. תקח את זה חזרה, לא רוצה. מה קרה? שריטה, לא נורא. נעבור על זה עם טוש חום. הרס לו את הכיף. אפילו שאף אחד בעולם לא רואה את השריטה אחרי שתקנו, אבל הוא יודע שיש שם שריטה, הוא לא נהנה מזה יותר. איליה וקוץ בה, חזק וברוך. מה זה איליה וקוץ בה פה? אני אגיד לכם מה הבעיה בזה. יש אנשים סתם עצלים. אלה אחד עכשיו בזימבבואה, הוא רוצה לראות שיעור, אז הוא עולה על איזה דרשן בשידור ישיר בארץ, והוא נהנה מדברי תורה. נו, אדרבה, ברכה. מה הוא ילמד? מידי ימין שם? פה יש לו לפחות דרשנים, נותנים לו בשידור ישיר. נמצא שבזכות האינטרנט הוא לומד תורה. מתי מתחילה הבעיה? שהוא גר בחולון והדרשן הוא בחולון. 2 דקות נסיעה, 5 דקות, 10 דקות, הוא גם מתעצל. אומרים לי אנשים בניו יורק, למה אתה לא בא אישית לדרשות? כבר הרבה זמן לא ראיתי אותך, אל תדאג, אני לא מפספס אף דרשה. הנה, אתמול דיברת על זה ושלשום על זה, באמת בקי. אז למה אתה לא בא? אתה גר 2 בלוקים, ברגל אתה יכול לבוא. כבוד הרב, אין כמו אני שם את המוזניות, המחשב, אני שוכב לי במיטה, רואה את הדרשה, עוצר, קם, אבטיח, שירותים, חוזר. אני לפעמים לא מרוכז, אני מחזיר אחורה. לכאורה יש לו אחלה תירוץ, לא? אז אני רוצה לראות עכשיו איזה תשובה תיתנו לאדם כזה. הוא רואה את השיעור במלואו, הוא לא מפספס אף שיעור. האם זה אותו דבר כמו לבוא פיזית לשיעור או לא? מה אתם אומרים? למה לא? פה אתה יושב שעתיים, שומע דברי תורה. בבית אתה יושב, רואה את אותה דברי תורה, אותו דבר. שכר הליכה. היום מישהו הולך היום, אתה נכנס למכונית ונוסע, מה הליכה? מילא שבת בסדר, יש דרשן, אז אתה הולך עד בית כנסת רחוק, בסדר. שבת כן. אבל היום, איזה שכר הליכה יש? אבל פה אין עמל על התורה, יש עמל מסביב, אבל על התורה עצמה זה אותו עמל. אתה יושב פה, שובר את הראש להבין את הדרשה, להתרכז, יש לו את אותו עמל. הוריד אותו. מה, לא שומעים? שומעים? אז באמת, אני רוצה פעם אחת לתמיד שאנשים יבינו את ההבדל. הרבה אנשים חושבים שזה אותו דבר, אבל זה שמיים וארץ. את התשובה אני כבר נותן לכם. אין מה להשוות בין אדם שבא לשיעור לבין אדם שרואה אותו באינטרנט או בשידור חי או למחרת. או אפילו רואה אותו בדיסק אחרי כמה חודשים. זה לא אותו דבר. השאלה למה? מה זה לימוד תורה? רכישת ידע. דוגמה, עכשיו דרשן דיבר שעה הלכות. אמר 10 הלכות בשעה. ליבן אותם. אז מי ששמע את זה בשידור ישיר יודע עכשיו 10 הלכות שלא ידע אתמול. וזה שראה בבית, באינטרנט, או מחר בדיסק, עכשיו למד 10 הלכות. זה מה שחשוב בעיני השם, לא? מה עוד חשוב? מה ההבדל בינך לבינו? אתה שנה ישבת בבית הכנסת כל לילה, שמעת דרשנים, הוא את אותה שנה ישב במקום מסוים איפה שהוא גר, וראה את אותם דרשנים בשידור ישיר. מה אתם אומרים? לכאורה אתה והוא יודעים אותו דבר, לא? מה שאתה למדת, הוא גם למד. האם יש הבדל בשכר בשמיים או לא? מה ההבדל?
למה לא? זה לא מדברים על תפילה עכשיו. תפילה ביחיד בבית, תפילה במניין, זה שמיים וארץ. אין בכלל מה להשוות, זה ברור. תפילה במניין היא מתקבלת כיחידה אחת, גם אם לא מגיע לך, גם אם אין לך זכויות, גם אם לא כיוונת. תפילה במניין זה מעלה גדולה מאוד. טיפש מי שלא עושה את זה. למה? אתה מפסיד המון. אתה כבר מתפלל את השעה, את אותה שעה, תפילין, תלית, קריאת שמת, עמידה, זה, וידוי. עוד 5 דקות מאמץ, היית מגיע כבר לבית הכנסת, התפילה עולה אקספרס לשמיים, בלי עיכובים. לא חשוב מי אתה. גם אם לא מגיע לך בכלל שאי פעם השם ישמע אותך, עצם זה שנצמדת כמו זנב לעריות, באים אלה בבית הכנסת, וגם אם הבית הכנסת, כל המניין לא ראוי. נגיד, יש 20 חבר'ה צעירים, זה עושה עבירות, זה ככה, זה כל עוד הם שומרים שבת, את היסוד, אז התפילה מתקבלת, כי יחידה אחת. אבל זה לא מדובר עכשיו בתפילה. תפילה זה עניין אחר. אני מדבר כרגע על לימוד תורה עכשיו. מי יכול לתת לי פה תשובה? שמעו, אני עומד להוריד לכם עכשיו פה איזה חומר למחשבה. ייתכן שאף פעם לא שמעתם על זה, ואולי גם לא הייתם שומעים את זה לעולם. אבל אחת לתמיד נבין את ההבדל. למשל, אתמול דיברנו, כמעט כל דרשה היה מאות אנשים, לא יודע כמה, 500, 600, 400, היה הרבה אנשים, מלא, בפנים, בחוץ. עכשיו, אדם שבא אתמול לדרשה, דוגמה, ישב שם, או אדם שבא היום וישב כאן, שמע את הדרשה והלך. אם הוא שמע את הדרשה פה הלילה, הוא מקבל פי 100,000 יותר שכר מאדם שראה את זה בבית, בשידור ישיר. פי 100,000 יותר שכר. עכשיו אני רוצה שתגידו לי למה. אם אתה מרים את היד מהר, זה לא סימן טוב. סימן שאתה ישר יודע. אני מעדיף לראות את אלה שמתלבטים. מה אתם אומרים? היצר הרע יש גם בבית, לשמוע תורה או לראות כדורגל. שמעתם מה אמר החכם? יש כלל בעולם, זה כלל נפלא. מי שיודע לנצל אותו הוא מלך בעולם הבא. גם אם הוא לא חכם עובדיה, גם אם הוא לא אברך כולל, גם בקושי דתי, איך אומרים דתי לא ני, בדיל ויעבור, בקושי, ככה הוא נתפס על המסעית ככה בחוץ. אבל הוא יכול להרוויח המון, למה? יש כלל שהשם עשה בעולם, מזלנו שיש את הכלל הזה. גדול המעשה יותר מן העושה. אני אתן לכם כמה דוגמאות. יש לך דוד עשיר, אתה תפרן לחלוטין, אין לך פרוטה בכיס, מובטל שנה, אין לך עבודה. אבל הדוד שלך עשיר כקורח. אתה רצית לעזור לאיזו ישיבה קדושה, אבל אין לך כסף. ישבת איזה כמה ימים על הדוד שלך בתכנונים ובהסברים, והדוד החליט לתרום את 100,000 שקל שהם היו צריכים. בזכות זה הישיבה ניצלה, והאברכים קיבלו כסף, ויש רבנים ומלמדים ולומדים שם עכשיו, והיא מחזיקה עוד כמה שנים מעמד עכשיו. הדוד שלך, שכרו ענק. הוא הציל את הישיבה, הוא חיה אותה לשנה, שנתיים. אז השכר שלו הוא במאות מיליונים. זה, הכל עוד שיוצאת פה מהפה של האברכים, הולכת לו לחשבון. ואתה, תפרן, כסף לסיגריות אין לך. הולך ברחוב, תן סיגריה, תביא סיגריה. מכירים את אלה? חפשים עכשיו ללכת, אולי מישהו, מאין יבוא עזרי. ואתה דלפון, קיבלת יותר שכר מהדוד העשיר שלך בשמיים. כל מה שהוא קיבל, קיבל. האברכים שלמדו, קיבלו שכר מלא. הדוד, שכר מלא. ואתה, יותר מכולם. על שעה שדיברת איתו, שכנעת אותו לתת, בזכותך נעשתה מצווה גדולה, גדול המעשה. מי שעושה שאחרים יעשו מצוות, שכרו גדול מהם. זה דבר אדיר. אתה לא צריך להיות עשיר בשביל להיות נדבן גדול, אתה לא צריך להיות חכם בשביל להיות רב גדול,
אתה לא צריך להיות גאון גדול, ואני יודע, כישרוני ודברן ודרשן, מספיק שאתה גורם שאחרים יעשו, אלה שכן יש להם כישרון, אלה שכן יש להם כסף, אתה גורם שהם יעשו, נחשב שאתה עשית יותר מהם. יש לך דבר יותר גדול מזה? אתה לא יכול להגיד, כבוד הרב, אני מגמגם, איך אני אחזיר אנשים בתשובה? אני בקושי מדבר. לא צריך שדבר. תן להם דיס של דרשן פלוני. הוא דיבר ואתה הרווחת את השכר. אבל כבוד הרב, אין לי כסף, לא צריך כסף. הנה, תן מישהו שייתן, תשכנע אחרים שייתנו, מצוין. אז בכל זאת עדיין צריכים להבין למה מי שבא הלילה יקבל שכר פי אלפים ממה שאחד שרואה את זה בשידור חי בבית עכשיו. התשובה היא ככה, שדרשן בא לשיעור, בוא נגיד שכל האנשים היו עושים את אותו חשבון. בשביל מה לי ללכת? יש לי את זה פה במחשב, מה? מה אני עכשיו אסעד לשם, אוטובוס, חלך, הלוך, חזור, עד שלא יהיה לי מקום, אני שב בסוף, כל מיני חשבונות. אני שם בבית, כולם היו עושים את החשבון הזה. הדרשן היה מגיע ריק, אין אנשים. הייתה דרשה? לא הייתה דרשה, נכון? היה מסתובב והולך. פעם איזה דרשן אחד בא למקום, משלמים לו, אני יודע כמה אלפי שקלים להרצאה. זה הפרנסה שלו. הוא מגיע, חשכו עיניו. המקום מלא בכיסאות, אבל אנשים עין. רק איש אחד היה בקהל. אז הדרשן אמר, מצד אחד בושה גדולה, אף אחד לא בא לראות אותי. מצד שני, איזה מזל שזה בא, כי אם זה בא, עכשיו חייבים לעשות את הדרשה. לפחות ישלמו לי. אבל אם זה לא היה בא, לא מספיק שלא משלמים לי, אומרים, לך, בזבזת לנו ערב, אף אחד לא בא, אתה עוד רוצה כסף? עוד היה מפסיד את הכסף של הדלק וזה, וחנייה. אז הוא בא, דיבר, דיבר, אז הוא אומר לדרשן, יש לי הכרת לקהל, הוא אומר לו, לבחור, יש לי הכרת הטוב גדולה מאוד אליך. בזכותך אני נותן את הדרשה היום. אוכל לילדים, פרנסה. אומר לו, עשה טובה, תגמור מהר, אני הדרשן הבא אחריך. בקיצור, אף אחד לא בא. בסדר, הם הצילו אחד את השני. אז בקיצור, אז אני אסביר לכם איך זה עובד. עכשיו הדרשן בא, אף אחד לא בא, הוא מתקפל, הולך. אין דרשה. עכשיו הוא בא, באו אנשים. זכות האנשים יש דרשה? יפה. מעלים אותה אחר כך אונליין, אנשים רואים את זה, מורידים, זה, שומעים, מחשבים, דיסקים. כל פעם שיראו את הדרשה הזאת מהיום ועד סוף העולם, כל בן אדם שיתחזק בעתיד מהדרשה הזאת, כל אדם שרכש ידע תורני מהדרשה הזאת, כל אחד שחזר בתשובה מהדרשה הזאת, כולל הבנים שיוולדו לו וילכו לתלמודי תורה וישבו וילמדו 70 שנה תורה והנכדים שלהם והנינים וכולם, עד סוף כל הדורות, הכל הולך לו לחשבון. כי הוא היה שותף בדרשה. כי בזכותו נהייתה דרשה. נכון ששכרו פחות מזה שירגן את כל הדרשה. תרח, תל הפליירים, הזמין את המרצה, שילם כספים, אני יודע, מימן דיסקים, לא יודע מה, כל אחד ומה שעשה. נכון, זה השם יודע לחשב. הוא יודע מי מגיע לו יותר בקהל, מי מגיע לו פחות, מי ארגן יותר, מי ארגן פחות, מי בא בזמן, מי בא מאוחר, הכל מחושב. זה השם יודע, זה השם, זה יותר טוב ממחשב. אבל דבר אחד הרבה לא חושבים. עצם זה שהופעת והייתה בזכות זה שבאת דרשה, אתה וכל השותפים האחרים, נהייתם כולכם שותפים במצווה, בזיכוי הרבים, בלי לעשות כלום. הרי בסופשון דבר, את אותה דרשה שמעת, או פה או בבית. מבחינת הידע והלימוד זה אותו דבר. אבל עצם שתרחת 5-10 דקות להגיע וישבת, נהיית שותף במצווה לעד ולעולמי עולמים. שמעתם פעם כזה, כזה פשט או לא? במיוחד אם הטלפון שלך מצלצל בדרשה, אז בכלל יש לך שכר. למה? מי שהטלפון שלו מצלצל בדרשה, מגיע לו שכר או מגיע לו סתירה? אז אני אגיד לכם מעשה שהיה. פעם דרשן אחד בא לאיזה מקום באמריקה, היה קהל גדול מאוד, ובשורה השנייה או הראשונה ישבו אבא ובן.
והטלפון התחיל לצלצל. והבן יושב ליד האבא שלו שהוא מבוגר, והבן שלו כבר עושה ככה בטלפון וזה, ומתרג... בלחץ, מאות אנשים. ועוד פעם הטלפון מצלצל, ועוד פעם ככה, ועוד פעם, הקהל כבר השתגע, מה אתה, תגיד, מה אתה, אטום? כמה פעמים? מי, לפעם ראשונה לא היית מוכן, שכחת להוריד את הווליום. פעם שנייה, שלישית, רביעית, והקהל כבר מגדף את הבחור, תבייש לך, תזרוק את הטלפון הזה. בסוף הדרשה, הדרשן פנה לבחור הצעיר, בוא רגע, אומר לו, בקהל אף אחד לא יודע את האמת, אבל אתה ואני יודעים את האמת. הטלפון שצלצל זה לא היה שלך, זה שהיה של אבא שלך. אתה כדי שאבא שלך לא יתבייש, לקחת על עצמך את הבושה. כי אבא שלך הוא לא שומע טוב, טלפון בווליום חזק, הוא חירש. אז הוא לא שמע, ואתה עשית ככה כביכול עד שהצלצול ייגמר, כאילו אתה... אבל הוא אמר לו, אני בכלל לא בטוח שזה מותר מבחינה הלכתית מה שאתה עשית. נכון שאתה חסת על כבוד אביך וזה, אבל האם מותר לעשות חילול השם בשביל זה? אנשים מגדפים אותך, שנאת חינם, מקללים אותך, תתבייש, אתה מפריע לשיעור. מותר או לא? מה אתם אומרים? או שזה מצווה הבאה בעבירה. מותר לעשות כיבוד הורים על ידי שגורמים לחילול השם? מה פתאום? מה העבירה הכי קשה ביהדות, אתם יודעים? חילול השם. מה הראיה? מדור שביעי בגיהנום, הכי גרוע, תחתית הארץ. כתוב בראשית חוכמה, מי שעושה חילול השם במזיד, גם בשוגג זה עבירה. וגם יש על זה עונש. אבל במזיד, נכנס בתחתית הארץ, במדור השביעי, ואינו יוצא משם לעולם, אלא אם כן הוא עשה תשובה בחייו, כן? איך אפשר לעשות תשובה על חילול השם? מי יודע? זיכוי הרבים זה תשובת המשקל כנגד החטאת הרבים. אם היית איזה די-ג'יי, מנגן מוזיקה של גויים ובאים בחורים ובחורות בערב שבת לדיסקוטק בתל אביב, וחזרת בתשובה והפסקת, עכשיו אתה מזכה הרבים ומארגן שיעורי תורה ואני יודע כל מיני דברים כאלה ומשמח חתן וקלה בחתונות כשרות, אז ממחתי הרבים נהפכת למזכה הרבים, זה כן. יש עכשיו איזה כדורגלן אחד שהיה בביתר ירושלים והבנתי שהוא מאחורי החוק הזה שיפסיקו לשחק בשבת, נלחם על זה חזק. הוא מבין שהוא החתי הרבה את הרבים בחייו בתור שחקן. הוא מבין שאם יש סיכוי שהשם ימחל לו על כל החילול השם והחטאת הרבים שהוא עשה במשך כך וכך שנים, אז על מנת שבאמת זה יימחק, הוא עושה מאמץ גדול שיעבירו את כל המשחקים לימי החול. ככה לא יהיה חילולי שבת המוניים כל שבוע, בכל שבת, בכל מיני מקומות. אלפים מחללים שבת בגלל המשחק. שלא לדבר על הכללות ועל המכות ועל כל שאר הבעיות. זה כבר עוד עניין. הוא מנסה מאוד עם שרת החינוך, לא יודע, שרת התרבות, לא יודע, אחד פה שהיא אחראית, היא משתפת איתו יחסית פעולה. אבל הערב רב, השמאלנים לא ישנים בלילה, חס וחלילה שבטעות יפסיקו לחלל שבת, איך הם ישנו? הם לא ישנו שנתיים אחרי זה, כן? אז אולי הוא יצליח בעזרת השם. אתם יודעים, לפעמים השלטון לא מוכן לשנות, אבל העם מאלץ אותו. הפגנות, בלגנט, כל מיני דברים, בסוף הם אומרים, שמע, אין ברירה. לפני שיהיה פה פרעות והפגנות. למשל, באירופה כולם רועדים מהערבים. למה? הערבים זה לא יהודים. מה ההבדל בין ערבים ליהודים? יהודים מסכנים בזמן השואה עמדו בתור לתאי הגזים. בסדר, ככה. הורידו את הבגדים, אמרו להם, תתלו את זה שם, עמדו ככה, תסתכלו, עמדו בשורה ונכנסו אחד אחרי השני למוות, בזמן שראו עשן של הגופות יוצא. כמעט ולא היה שום התפרעויות. בקושי היה מרד גטו ורשה וזהו. אתם חושבים שאפשר היה לעשות כזה דבר לערבים? לקחת מיליוני ערבים, להעמיד אותם בשורה לתאי הגזים? כל אירופה בדקה הייתה נשרפת. אי אפשר היה להעמיד 10 ערבים בתור. הם היו, בצרפת הצבנו אותם עכשיו, אמרו שאי אפשר לחסות את הפנים. בזמן שבאים להצטלם לרישיון נהיגה,
הן לא רוצות להוריד את זה. אומרים להם, צריכים לעשות תמונה לרישיון. לא מוכנה להוריד, פאטמה. לא מורידה. עשו חוק בצרפת, זה נגד החוק לחסות את הפנים. למחרת שרפו אלפי מכוניות בפריס. כל פריס עולה באש. ראיתם את זה או לא? לפני כמה שנים? תאר לך, עכשיו אתה בא בתל אביב, כל דיזינגוף, כל הטיילת, כל מכונית שנייה שרופה. רק תתעסקו איתנו. לכן רועדים מהם, יודעים, אם יעצבנו אותם קצת יותר מדי. אוי לי מיוצרי, אוי לי מיצרי. מה שלא תעשה, תפסיד. אנחנו, איך אומרים, לא בדיוק אלימים ולא פראים ולא פרא אדם. זה מה שקרה, זהו זה. טוב, נחזור לעניין. אז עצם זה שאתה גורם שאנשים יעשו מצוות, אפילו בעקיפין, יש לך על זה שכר. לפעמים אתה יכול להיות מחתי הרבים בלי כוונה. אתן לכם דוגמה, אתה בישיבה, אתה עכשיו בישיבה, אתה לא קם בבוקר בזמן לתפילה. מה לך ולי אני? זה החיים שלי, תפילה שלי. אתה תלך בזמן. אתה גורם לרפיון. בחורים יותר צעירים בישיבה, הם רואים שאתה כבר 3-4 שנים, אתה ותיק. התפילה מתחילה ב-7, אתה מופיע 7:20, 7:30 כבר, בקושי כבר עוד מעט ברחו. צ'יק צ'ק שם את התפילין, תלית, יאללה, קופץ, מדלג, מקפץ בין הערים, מדלג על הגבעות. אני מכיר אחד כזה, ברוך השם הוא מופיע לתפילה. מי יודע מתי הוא מופיע? ברכת הכהנים. למה? הוא כהן. אין לו ברירה, הוא הכהן היחיד. אם הוא לא בא, כל היום מטרטרים אותו. הוא מופיע לברכת כהנים. הוא מגיע ב-18, צ'יק צ'ק עונה קדושה, שם תלי תפילין, וישר עולה לדוכן. לא התפלל עדיין. לברכך. לפני 5 דקות התעורר, לברכך. עוד לא הוציא את הקורים מהעיניים. לברכך, השם שלו. בקיצור, בזה שאחרים רואים אותך ככה, זה רפיון. זה גורם לרפיון. הם אומרים, הוא ותיק, והוא בא עכשיו 7:30. זה לא כל כך נורא כנראה. מה, הוא לא אומר, הוא יודע הרבה יותר תורה ממני. זה בעקיפין גורם להחטאת הרבים. למשל, אדם פרק עול בלבוש. פתאום התחיל להתלבש כמו איזה שחקן בהוליווד. עוד מין דברים, חולצות, זה. עוד הרב, מה, אני לא כזה פנאט. אני לא חרדי מבני ברק, איזה חסיד. מה אתה רוצה שאני אלך עם שטריימל? אנחנו גדלנו במעברה, ברוך השם, שומרים שבת, מניחים תפילין, אוכלים כשר, אתה יודע מה הייתי? תמיד היצר הרע מביא לך תירוצים. אתם יודעים מי העורך דין הכי טוב מבריאת העולם ועד היום? עורך דין אדיר. הוא בוגר הפקולטה למשפטים בהרווארד. אין פקולטה למשפטים שהוא לא גמר שם תואר ראשון. שני, שלישי, חמישי. מי הוא? בברכת המזון אומרים, נער הייתי גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב וזרו מבקש לכם. מי מדבר פה? מישהו אמר את המשפט הזה. מה זה נער הייתי? גם זקנתי. ולא ראיתי צדיק נעזב וזרו מבקש לכם. לא ראיתי שהשם יפקיר צדיק שהילדים שלו ימותו ברעב. אז תשאלו, רגע, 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 מחילה. בשואה מתו אנשים מרעב, מה? לא היה, היו אוכלים קליפות של טפחי אדמה, וחלק לא היה להם מה לאכול, ומתו מרעב. זו מציאות, מתו מרעב. אז מה אתה רוצה להגיד? שאלה שמתו מהרעב, לא היה להם איזה סבא צדיק, נגיד 2 דורות, 4, 5 דורות. הרי מה הפירוש הפסוק הזה? נער הייתי וגם זקנתי, אף פעם לא ראיתי שצדיק או זרעו נעזבים ואין להם לחם לאכול. אז איך קרה בשואה כזה דבר? מילא תגיד, אפריקה כל הזמן מתים ברעב, ומאז ומתמיד. אבל זה לא יהודים. אז כבר עולם אחר, אנחנו מדברים עכשיו על יהודים. אז יש אומרים שמי שאומר את זה, זה השטן, היצר הרע בעצמו. מהיום שנבראתי, שהייתי עוד נער ילד, גם זקנתי, אני כבר שואל ותיק, עד סוף כל הדורות, אני דבר אחד מודה.
אף פעם לא ראיתי צדיק שהוא נעזב על ידי השם למצב שזרעו יבקש לחם ואין לו מה לאכול. אז הנה אני מקשה על השטן קושייה. היה מקרים כאלה בשואה, מה אתה אומר שלא? אז יש אפשר לתרץ תירוץ בלבטיש. אתם יודעים מה זה תירוץ בלבטיש? תירוץ של בלבית, לא של אדם מלומד. שהשטן אמר את זה לפני שהייתה השואה. זה כבר 2000 שנה בברכת המזון. אז עד לפני 2000 שנה כנראה שלא היה כזה מקרה. אבל מאז כבר אולי זה סיפור אחר. אבל זה לא הפשט. מה הפשט? שיש גזרה, גזרה בכל העולם, של שמד, כמו שהיה בשואה או בחורבן בית שני, בית ראשון וכו'. גזרה של שמד, כל החוקים בטלים. אין יותר חוקים, אין כלום. ברגע שיש גזרה, נגזרה גזרה על עם ישראל, לא עלינו. ברגע שניתנה רשות למשחית, שוב אינו מבדיל בין צדיק לרשע. צדיקים הולכים יחד עם הרשעים, כולם. אתמול דיברתי בדרשה על עיר שהסיתו אותם לעבוד עבודה זרה. עיר הנידחת זה נקרא. עונשם של כל אלה שעבדו עבודה זרה, עונש מוות. כמו עונש של מחללי שבת. כתוב בתורה מחללי שבת, מחלל שבת מות יומת, ונחרטה הנפש האם ישראל. המות יומת זה החלק הקל שבסיפור. היה צריך לחיות עד 80, הורגים אותו גיל 40, גיל 30, גיל 20, גיל 17. אבל החלק הקשה זה, ונחרטה הנפש האם ישראל. אני קורא את הנשמה הזאת, מה עם ישראל לנצח. זה הרבה יותר גרוע מלמות. למות בסוף כולם מתים, פלוס, מינוס, עוד 10, עוד 20 שנה, זה, איך אומרים? אבל להיקרת לנצח, חס וחלילה, למות מחלל שבת, זה לא צחוק. אפילו בבית קברות של יהודים הוא לא נקבר. צריכים לעשות גדר בינו לבין השומרי שבת, אפשר לקבור אותו בחלקה עם שומרי שבת. דינו כגוי לכל דבר. יש עכשיו איזה חייל בדואי, גשש, חייל צהל, נהרג, רוצים לקבור אותו בחלקה עם החיילים, אסור לפי ההלכה. צריכים לעשות גדר, הם מפגעים, הם מתעצבנים. גזענות, זה לא שייך לגזענות בכלל. יש גדרים, איך קוברים, מי קוברים עם מי. גם בין יהודים ליהודים לא קוברים את כולם ביחד, זה לא רק יהודים וגויים. שומעים? יכול להיות בן אדם רוצה להיקבר ליד אבא שלו, אבל אבא שלו היה שומר שבת, והוא לא. והוא שילם $1,000,000 על הקבר. אסור לקבור אותו שם. היה מעשה כזה, בוישניץ. חסידות וישניץ. יש איזה גביר אחד עשיר, שאיך אומרים, במשך השנים הפסיק קצת להיות חסיד, בלשון עמתה. ונשא אישה נוכרית, גויה. אבל הוא נתן $5,000,000 תרומה לרב הקודם של וישניץ. הישיבה של וישניץ הייתה בקשיים גדולים, הוא תרם $5,000,000, זה הרבה כסף, בתנאי שיהיה לו חלקה של קבר בחלקה המיוחדת של האדמור. יש איזה ריבוע עם גדר, יש את הקבר של האדמור, ואבא של האדמור וכו', והוא רצה שם חלקה בתוך ה... ב-VIP. הוא רוצה להיקבר ב-VIP. נחרו לו קבר, נתנו לו שם קבר. עכשיו שהוא נפטר, באה המשפחה שלו, מארגנים את הלוויה, אמרו להם החסידים מצטערים. אתם לא, הוא לא יכול להיקבר שם. מה זאת אומרת? זה היה התנאי. האבא שלנו נתן תרומה, על דעת להיקבר ליד האדמור, לקחתם את הכסף. הסכמתם, נכון, עשינו טעות. אבל אנחנו לא יכולים לשנות את ההלכה, את התורה של עם ישראל, אי אפשר לשנות. זה שעשינו דבר שהוא לא בסדר, ואולי היה קשיים, הישיבה עמדה להיסגר, היינו בלחץ, פחדנו שהתורה תפסיק. אבל היום, הלכה למעשה, אסור לקבור אותו. לא רק שאי אפשר לקבור אותו ליד הרבה, אי אפשר בכלל לקבור אותו בבית קברות הזה. יש חלקה של מחללי שבת, שם נקבור אותו. כן, זה בושה גדולה, אתם יודעים. אני עכשיו לא מזמן הייתי בלוויה של איזה בחור שידרדר לסמים. התחיל להשתמש בהירואין, הזריק וזה.
נפל, קם, נפל, נקם, נפל. שבוע לפני שהוא מת, במנת יתר, הוא פרסם בפייסבוק, בדף שלו, שהוא נקי, ואיזה סוף סוף הוא קיבל טעם לחיים, וכבר כולם שמחו, וואו, סוף סוף הוא מתחיל ככה. אחרי שבוע מצאו אותו עם מזרק בן 21. מצאו, אח שלו מצא אותו מסכן, אח שלו ילד טוב. פתח את הדלת, ראה אותו ככה, קרא להצלה. הם החזירו אותו לחיים. חודשיים הוא היה בקומה ומת. עכשיו זה אמריקה, זה לא כמו פה. פה בן אדם עכשיו בית חולים, בית חולים זה ממשלתי. זה הכל קופת חולים, זה מסופסד. זה היום הרופאים פה, למרות שכולם מתלוננים, זה זיל הזול. בחוץ לארץ זה לא ככה. כל לילה בבית חולים מינימום $5,000. מינימום. כל ביקור אצל רופא בבית חולים, $1,500, $2,000. כדור אחד אנטיביוטיקה, $100. $100. כדור לתולעים בבטן לילד, יש לו תולעים בבטן, $200 כדור. $196. רפואה פרטית זאת, זה לא כמו פה. מסופסד. שם אתה צריך להתפלל שבעתיים שלא נזדקק לרופאים. פעם אחי שבר את היד, הלכנו לחירום, איך קוראים לזה בעברית, נו? מיון, לא מיון. מקום של חירום, של מקרה חירום. היו שם עשרות אנשים. כל מיני שחורים, פורטוריקנים, נפצעים בספורט, אתם יודעים, כל יום משחקים כדורסל וזה, זה שבר יד, זה שבר רגל. כולם שם יושבים עם כאבים, ואתה צריך להירשם, ועד שמקבלים אותך. שלוש שעות יושבים, היד שלו כבר התנפחה כמו אבטיח, כל המרפק וזה, ולא קוראים לנו. אמרתי, תראה, מה זה גזענות? אנחנו היינו הראשונים. זה בא אחרינו נכנס, ההוא. בסוף גמרו את כולם, ולא קראו לנו. אני אומר לפקידה, מה הולך פה? תגידי, שלוש שעות פה, מה השם שלכם? מזרחי. לא יודעת, למה לא קראו לכם? אתם בין הראשונים הייתם. טוב, מה עכשיו? אני מצטער, את הרופא בדיוק הולך. אמרתי, טוב, מה הולך? אני שלוש שעות יושב פה, והוא הולך? באבי אביב הוא ילך. רצתי אחריו לכיוון החנייה. חביבי, אנחנו שלוש שעות פה, תראה את היד שלו. מה קרה? החליק, היה קרח. נשבר לו המרפק, לא יודע מה. תן לראות. מסתכל, אומר, אל תדאג. תשים את היד ככה על קריות. היה לה התנפחות, שטף דם. זה יעזור לך על זרימת הדם, מחר תלך, יעשו לך גבס. זו הייתה הפגישה. כמה זמן לקח? 10 שניות. והוא רץ מהר לאוטו. כמה חשבון הוא שלח בדואר? איך קוראים לך? למחרת הוא לא שכח. שלח חשבון, כמה? נו? $1,400. לפני 20 שנה זה היה. היום הוא היה שולח 3,000. אם נותנים לך זריקת הרדמה, אלה שמרדימים, זה נקרא אנסטיזיאלוג'יס, נותן לך אנסטיזיה, זריקת הרדמה. כמה הוא מקבל על הזריקה, הרופא? מרדים אותך, דקה וחצי עבודה. כמה? $5,000. שאלתי פעם רופא לפני 20 שנה, בזמן שזה היה רק 2,000, זה לא נראה לך מוגזב, זה רק ישראלי יכול לשאול כזו שאלה. האמריקאים מקבלים את הזריקה ושותקים. הוא לא ציפה לכזה רופא יהודי, אמרתי לו, תגיד, זה לא נראה לך מוגזם בשביל זריקה כזאת, $2,000? הוא אומר לי, אתה חושב שאתה משלם על הזריקה? אתה משלם על 10 שנים שהייתי בלימודים. עד היום אני משלם את ההלוואות סטודנט שלי. מה אתה חושב, זה ישראל? משלמים שם 4,000 שקל לסימסטר? זה $100,000 לשנה. מגורים, בית ספר לרפואה, מה אתה חושב? זה עולה הון, הכל הון. מובן, נחזור לעניין. איפה היינו? איך הגענו לזריקות עכשיו? אז התחלתי להסביר שעובד עבודה זרה, פעם היה לי רב, היינו קוראים לו מלך הרוורסים. זה היה השם שלו בישיבה. מלך הרוורסים. למה?
היינו מתחילים שיעור גמרא, לומדים, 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 פתאום מישהו שואל איזו שאלה, ועכשיו הוא נותן לנו חצי שעה נאום על מה שכתוב על זה בזוהר. אז בינתיים כבר שכחנו לגמרי את מה ש... איך ש... חצי שעה, מדרשים, זוהר, אגדתות. בסוף הוא גמר את הדרשה, אומר, איך הגענו לזה? אנחנו כולנו אהבלים, בקושי שני צעדים יכולים לשחזר. הוא היה ככה, עוצם את העיניים, הולך אחורה, שלב, שלב, טק, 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 טק. אתה שאלת שאלה, והוא אמר ככה, והוא זוכר לאן תמיד הוא היה חוזר, תמיד הוא היחיד שהיה זוכר איפה זה היה. זה קשה, אתה כבר לא זוכר מה דיברת. אני אומר לאנשים בדרשה, שעתיים ישבו, מתלהבים, מתחזקים, יש כאן מישהו שיכול להגיד את הדרשה עכשיו בעל פה? כולם מסתכלים. יש כאן מי שיכול להגיד חצי דרשה בעל פה? שמעת שעתיים דרשה? חצי, שתגיד, שעה תדבר. מה פתאום? יש כאן מי שיכול להגיד רבע מהדרשה? לא. יש כאן מי שיכול לתת צמצות של כל הדרשה לפי הסדר בחמש דקות? גם לא. של מה באתם? מזל שבשמיים נותנים שכר על ההשתדלות ועל המאמץ ועל הזמן ולא על ההישגים. גם ההישגים חשובים. למשל, אם אתה הולך למכונאי והוא עבד על הרכב שלך שעתיים ולא מצאת בעיה. ניסה פה, ניסה ניסיון, חיבר פה, חיבר שם, פירק גלגל, פירק איזה משהו, איזיז, שם איזה חלק חדה, שעתיים עובד, שלוש שעות מזיע, לא תיקן. בסוף אומר לך $1,000. מה $1,000? בזבזת לי את כל היום, אתה עוד רוצה כסף? יש לך מזל שהעורך דין שלי לא תובע אותך עכשיו. תסגור את המוסך. לא רק שלא נותנים לו כסף, מכניסים לו גם ביתה אם אפשר. אבל בשמיים הוא מקבל שכר. מי שניסה לעשות משהו טוב ולא הלך, מעלה עליו אני כאילו עשה. זה רק בעולם האמת. בעולם הזה, עסקת, אתה מקבל. לא עסקת, כלום לא נותנים לך. בא לך בעל מקצוע. יש לי בעיות פה בבית בחשמל. תמצא את מקור הבעיה. אומר, בסדר. כמה יעלה לי? בודק, אומר, טוב, אני אבדור. יעלה לך, אני יודע מה, 20,000 שקל. עבד שבוע. הרג את עצמו. הביס, פועלים, סולמות, פתח קירות, סגר, צינורות. לא מצא את הבעיה. לא מקבל כלום. מה אתה רוצה? היית צריך לסדר את הבעיה, לא סידרת, שלום. אבל עבדתי שבוע, יש לי ילדים רעבים בבית, מה? מה אתה רוצה ממני? מה אני את החשמלאי? לך תעבוד בעירייה, מה אתה, מה עכשיו אתה בא עושה את עצמך? אבל אני הייתי, הנה, תראה, יש לי תעודה. את מי זה מעניין? לא סידרת את הבעיה, נגמר, נכון או לא? זה לא ככה בשמיים. עבדת שבוע להבין דף גמרא ולא הבנת. אתה מקבל שבוע, שכר מלא לימוד תורה. גם אם לא הבנת, מה נעשה, יצאת אטום. אין מה לעשות. בדרך כלל, האטימות זה בא מהעבירות בדרך כלל. אבל יש כאלה נולדו אטומים. אתה רואה מגיל קטן. אתה רואה בין הילדים, יכול להיות לך כמה ילדים, אתה רואה אחד חריף מאוד מגיל קטן. כיף לדבר איתו. איזה שאלות, איזה קושיות, איך הוא מתקיל אותך. כבר לא נעים לך ממנו, הקטן הזה עוד גדול יהיה. ויש אחד אחר, מה שלא תדבר איתו, הוא אף פעם לא מבין. אתה מתוסכל כבר. אתה אומר, מה עכשיו אני אשב ללמוד איתו? במילא לא יבין כלום, זה סתם שעה, אני שורף זמן. מה נעשה? אתה צריך ללמוד עם הבן שלך. יש ככה ויש ככה. אז אתה רואה מגיל קטן, זה לא יהיה חכם עובדיה, לא יעזור כלום. זה אולי כן, אבל זה אין סיכוי. למרות שכבר היו דברים מעולם. עושדי חמד, איזה גויה ערבייה, העלילה עליו, שהוא התעסק איתה. סתם, מישהו נתן לה כסף שתעליל. זרקו אותו, אמרו לו, תלך לעיר אחרת, עשית חילול השם, הוא היה חף מפשע. אחרי כמה חודשים, הגויה רצתה לעשות תשובה, היא חיפשה אותו, באה אליו, תחזור, אני אתוודא שזה הכל היה שקר. כבר עמד לחזור לישיבה, בסוף הוא אמר, מה, כבר עשו חילול השם כל השבוע דיברו בעיר. עכשיו אני אחזור, יעשו עכשיו שבוע דיבורים על זה ששיחד אותה. עוד שבוע חילול השם לצייר את השם, אני כבר אקבל את גזר הדין וזהו. אמר לה, תחזרי את לישיבה, אני מוחה לך, אני לא חוזר. אני אשאר פה בגלות. אז הוא כותב שבאותו רגע השתנו לו כל החיים. עד לאותו יום הוא היה תלמיד ממוצע ומטה.
שום דבר לא היה מיוחד בו. תלמיד רגיל, לא מבריק, לא כלום. פתאום נפתח לו הראש. כל מה שהוא שומע הוא בשניות מבין, רואה את העומק, רואה דברים שהוא לא יכול לראות קודם. מה רואים מכאן? שאפילו שיש את גדר הטבע, אם נולדת חריף או נולדת אטום, זה גדר הטבע, זה טבע, אני מגיל קטן כבר. יש דברים שישראל מעל המזל, מעל הטבע, יכולים לפרוץ לך פתאום, לפתוח לך את הראש. אני בישיבה היה איזה בחור אחד, 3 שנים הוא לא התקדם מילימטר. איזה תסכול, 10 שעות ביום, לומד גמרא ולא מתקדם כלום. כל מי שבא לישיבה לומד איתו 3 שבועות מקסימום. בא לראש ישיבה, כבוד הרב, אני באתי להתקדם פה, מה? הוא לא מבין כלום, זה מה אני, אני נמאס לי. נמצא לי חברותא אחרת, איזה תסכול. כל מי שבא, אתה שנה בישיבה, מישהו חדש בא, עבר אותך אחרי חודש. עוד מישהו בא, עבר אותך. 2 שנים אתה בישיבה, הגיע מישהו חדש, חודש אחרי הוא כבר בשיעור יותר גבוה. ואתה עוד תקוע בשיעור א', 3 שנים. אבל מה? הבחור הזה גדל במקום של יקים, באירופה. כשהוא היה ילד, חינכו אותו להיות, איך אומרים, גרמני טהור. הוא אף פעם לא מאחר. הלימודים היום מתחילים 9 בבוקר, 8:45 הוא היה כבר יושב בשיעור עם הגמרא פתוחה. תמיד. אז הראש ישיבה אמר, אני לא אכפת לי שעון, השעון הזה מראה ככה, השעון הזה, עזבו אותי משעונים. הבחור הזה התיישב, התחילו הלימודים. זהו, הוא השעון פה. לפיו ישק דבר. 3 שנים הוא לא מפספס דקה, הוא מפיע תמיד וזה, 3 שנים הוא לא מתקדם כלום. פתאום נפתח לו הראש. התקדם, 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 על האנשים הכי גבוה. 3 שנים כלום, אני ראיתי את הנס הזה במו עיניי. הראש היה אטום לגמרי, עד שם ריחם, אבל בוא נשאר, 3 שנים הבן אדם מתוסכל, יושב פה, לא מבין כלום ולא נשבר. מופיע בזמנים, עמל, יושב, שובר את הראש, הייתי רואה אותו יושב, הורק את עצמו. לנסות להבין, לא מבין כלום. ובסוף, נפתח. הכל נפתח. אז התחלתי להסביר, יש עיר הנידחת, עובדי עבודה זרה. מי שעבד שם בעיר הזאת, מוציאים אותו להורג. וכל ממונם של הצדיקים של אותו עיר, הם לא עבדו עבודה זרה. הצדיקים באים עכשיו חוזרים מהישיבה, מבית הכנסת. רק מה, הם גרים בתל אביב, בסן פרנסיסקו, אתם יודעים, לס וגאס. ויש שם כל מיני טיפוסים, אבל הם לא ככה. שורפים את כל ממונם. יש לך מיליונים עכשיו, שורפים הכל. מה אתם רוצים ממני? אני אדם חרדי. מה אני שייך עם הליצנים האלה בכלל? מה אתה עושה בלס וגאס? איך הגעת לפה? הרי גדלת בבני ברק, לא? גדלת במאה שערים. מה אתה עושה פה בכלל? איך אתה הגעת למנהטן? איך הגעת לטקסס? מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? מה זה עניינך? אני יהודי שומר מצוות, מה זה מה אני עושה פה? אני לומד כל יום גמרא, אני זה, מה, ילדים בישיבות? אתה יודע למה שורפים לך את הכסף? כי אתה באת לכאן בגלל הכסף. אין שום סיבה שאדם יעזוב את ירושלים וילך למקום כזה של עבודה זרה, אלא אם כן יציעו לו כסף, או ששם יש ביזנס. בשביל הלוקסוס! עזבת מקום של תורה וקדושה ויראת שמיים בשביל לוקסוס? בשביל כסף? דבר ראשון שיעשו, שיפרו מהרשעים האלה, ישרפו לך את הכסף. כל מידה כנגד מידה. אין ברכה בכזה כסף. כבר ראו, היו דברים מעולם. דוד המלך אומר, השם בשמיים הכין כיסאו. על איזה כיסא מדובר? יש לה השם כיסא? מה, ככה עם ידיות ומשענת ורגליים? מה? הוא יושב עליו? מה זה השם בשמיים מכין כיסאו? מה זה כל המושגים האלה? מרכבה, 4 גלגלים, אברהם, יצחק ויעקב, ביקש דוד להיות גלגל רביעי במרכבה, השם נוטה את ידו, חרון אף, ארץ אשר עיני השם באה מראשית השנה ועד אחרית השנה. משמע מהפסוקים בתורה, שהקדוש ברוך הוא נראה כמונו.
עיניים, גבות, אף, אוזניים, יושב על כיסא עם הידיים ככה, מבסוט. איזה צבע העיניים שלו? גם משה אמר לו, הרי לי את כבודך, אמר לו, לא תוכל לראות את פניי, תוכל לראות את אחוריי, משמע כאילו להשם יש איזה צוואר מאחורה, אתה לא יכול לראות את הפנים שלי, לא יראה אני האדם וחי, אם אתה תראה את הפנים שלי, אולי תסתנבר מהעיניים היפות שלי, אז אני אתן לך לראות את ה... איך אומרים? מאחורה, איפה שהקוקו. מה זה כל הביטויים האלה? מצד שני כתוב, ב-13 עיקרים של היהדות, לפי שיטת הרמב״ם, שאחד העיקרים של היהדות, של הקדוש ברוך הוא אין דמות הגוף, אין לו גוף, אין לו מידה, אין לו כלום. לא צבע, אפשר לדמיין אותו. כתוב, אל מי תשבוני ואדמה. אתם לא יכולים לדמיין אותי לשום דבר ותהיו צודקים. אין כזה דבר. זאת אומרת, הרמב״ם אומר לך, הקדוש ברוך הוא אין גוף, הוא רוחני, אין לו דמות הגוף, אין לו צורה, אין לו כלום. אז מה זה כל הביטויים האלה? התת, ידי, עקה אותם, כל מיני ביטויים. כי יד על כסייה להשם, מלחמה להשם בעמלק. יד על כס, מה זה? כס, כס זה הכיסא של השם. זה פסוק בתורה, מה אתה אומר לי לא? וגם המרכבה, מעשה מרכבה שלמדו החכמים בגמרא. מה, החכמים? אז יש להשם כיסא, יש לו מרכבה, איזה מין מרכבה זאת? סוסים, לא סוסים, חשמלית, מה זה? איפה הכיסא בדיוק? איפה הכיסא יושב? בשמיים? מעל אוסטרליה, מעל סין, איפה? מעל ירושלים? חשבתם על הדברים האלה פעם? מי יכול להסביר לי איך הרמב״ם אומר משהו שבפסוקים, בפירוש המילולי, כתוב הפוך? הרמב״ם הרי ידע את התורה יותר טוב מכולנו ביחד, נכון? זה ברור לכולם פה, נכון? לא היה זה פסוק שהוא לא ידע או לא הכיר את הסודות שלו. והוא אומר לך, למרות כל הפסוקים האלה בתורה, אין לה קדוש ברוך הוא דמות. אז מה הכוונה? אז אומר הרמב״ם, שימו לב, הקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם בשפה שהאדם יכול להבין, לא בשפה של האמת הרוחנית. זה אתה לא יכול להבין, אתה בעולם של גשמיות, חומר. אם אני אדבר איתך במושגים של עולמות עליונים, אין לך שום, אתה לא יכול להבין בעולם הזה מה מדובר. לכן אני מדבר איתך בלשון ובשפה שאתה יכול לתקשר איתה. למשל, חרון אפי. תזהר לא לעצבן אותי, אני אכניס לך מכה, אני אשתול אותך באדמה. זה אתה מבין. כי עצבנת איזה מישהו, כבר הכניס לך פעם איזה מכה שתיים, אז אתה מבין, לא להתעסק איתו. איך אומרים? לא לשחק באש. שאומרים לך, הקדוש ברוך הוא ישליך את חרון אפו על הגויים. מה זה חרון אפו? זה כמו אחד שיוצא לו עשן מאף מרוב עצבים. אז אתה מבין. וואו, הצבנו את השם הגויים האלה. תראה מה עושה להם עכשיו. אורי כאן, 500,000 איש מתים. צונמי, שיטפונות. כן, רעידת אדמה, 70,000 איש. אז מבינים. עיני השם בא. אני משגיח על ארץ הקודש, כל השנה, זה איך אומרים, הסלון שלי, חמדת ליבי, ארץ חמדה. אז הם מבינים, מה זה, אם עכשיו ידבר איתך במונחים רוחניים, בלי עיניים, בלי ידיים, בלי כיסא, בלי מרכבה, בלי כל הדברים האלה, איך תבין שהוא מלך? איך תבין שהוא כל יכול? איך תבין שלפעמים הוא גם מנחית מכות ומעניש את הרשעים? איך תבין את כל זה? הדרך היחידה להבין את זה, רבותיי, זה שמדברים איתך בשפה שאתה מבין, כמו ילד. ילד שבא ושואל את אמא שלו, אמא, איך תינוק נהיה? הוא בן 4 עכשיו, מה היא תתחיל להסביר לו עכשיו איך תינוק, אבא ואמא וזה, וכל מיני דברים ככה, שהצניעות יפה להם, ודאי שלא. אז היא מדברת איתו בשפה שהוא מבין. הוא היה בשמיים, והשם נתן לנו מתנה, הוא שם אותו בבטן של אמא, לא אומרת לו הכל, היא מדברת לו בשפה שהוא יבין. בתקופה מסוימת הוא יבין אחרת, אז כבר יסבירו לו קצת יותר לעומק. כתוב, השם בשמיים הכין כיסו ומלכותו בכל משלה. הביאור, יש לראות בכל דבר בעולם מעין משל למלכות.
כל המשלים האלה זה ללמד אותך מה זה מלך, מלך חם ונישא. ובזה יהיה מורה שמיים מוחשי, ויפעל פעולתו לטובה. שנותנים לך עכשיו את כל הביטויים האלה, מרכבה, כיסא הכבוד, רקיע השביעי, מלאכים, קדוש קדוש קדוש, והאופנים וחיות הקודש, משבחים, שרים לו, כל צבא מרום, עשרות אלפי מלאכים יורדים, כל מיני ביטויים כאלו. אתה מתחיל להבין מי זה השם. אז אתה מתחיל לראות, וואו, כזה ענק, ואכפת לו ממני, אם אני הנחתי תפילין או לא, מה הולך פה? מי אני הפרעוש ככה בכלל להזיז לו? והוא כותב לי בתורה שאתה בן שלי ואני אוהב אותך ובחרתי בכם מכל העמים. זה מעורר התפעלות. עכשיו אני אקרא לכם קטע מעניין, תשמעו טוב. האדם, מה אתם אומרים? מה משפיע על, האדם יותר? הסבר של שעה, כל הפרטים, או תמונה של 10 שניות. שעה אני מסביר לך בפרטי פרטים איך הבית החדש יהיה בנוי. יהיו שני עריות בכניסה, 4 מדרגות, דלת כזאת, הזווית, זה מנורה יורדת, זה מדרגות מתעגלות, זה ירידה למרתף, הגג בצורה כזאת, ומצד הזה הוא רואים אחרת. אתה, יש לך אדם עם קליטה, אתה מבין את הפרטים. אבל יש לך מין תמונה מעורפלת. סוף שאני רואה שאתה לא הבנת, נו נו, שמע, פותח את המחשב, הנה, ככה זה הולך להיות. שנייה, הסתכלת, ראית הכל, עכשיו אני מבין. שעה בזבזתי, שנייה עבדה יותר משעה, כתוב תמונה אחת שווה 1,000 מילים, לפעמים 100,000 מילים גם. אני אתן לכם דוגמה. הנה, אני עכשיו באתי פה לבית הכנסת הזה באור יהודה, פעם ראשונה בחיי. אם לפני שבאתי, הייתי שואל פה את הגבאי שיתאר לי כל פרט פה בבית הכנסת. כל פרט. כמה מילים היה בחיבור שלו? מה אתם אומרים? אלף? מעל מיליון. רק לתאר את המסגן הזה היה לוקח לו אולי 1,000 מילים. כל חור, כל זווית, המדבקה, השלטר, החוט הזה, עקום ככה, ימינה, שמאלה, יורד מלמטה, מאחורה, נכנס, גודל, זה, מה? אין לזה סוף, כל פרט, מנורה, הנה החוט הזה, זה ככה, היא קצת עקומה, זה. הוא לא היה גומר. שנתיים היה דוקטורט. שנתיים מדפיס. מה אתה עושה? מתאר לרב איך נראה בית הכנסת. אולי הוא יסכים לבוא. שנתיים כבר הרגת אותנו. ואם עכשיו הוא היה שולח לי אימייל אחד עם תמונה של כל בית הכנסת, שהיה לוקח בדיוק שנייה או 5 שניות, איזה משני הפעולות היו עובדות יותר טוב? 5 שניות לעומת שנתיים של עבודת פרך. נכון או לא? איפה זה כתוב בתורה? מי יודע? איפה זה כתוב? שמעו טוב. האדם מושפע ממראה עיניו יותר מהשפעת ידיעותיו עליו. יותר מהשפעת ידיעותיו עליו. זאת אומרת, אתה יכול לשבת בישיבה אפילו כמה שנים, ואתה רוכש הרבה ידע מה מותר, מה אסור, מה כדאי, מה לא כדאי, מה השם אוהב, מה השם שונא. ולמרות שהכל אצלך צלול בראש, אתה עושה עבירות. היי, בואי נע. אתה בן אדם דתי, בעל תשובה, איך אתה עושה כזה דבר? מה אני אעשה? קשה לי. יש לך את הידיעות, אין לך כוח התנגדות. מצד שני, אם ראית משהו, ראית. נכנס לך פחד לעולמים. ילד בן 9, אמא שלו סיפרה לי שיש לו אח שידרדר, הוא היה דתי, גדל בישיבות, נזרק מאיזו ישיבה. היום הפתיל קצר, היד היא על ההדק, מתוחה. טעות הכי קטנה, זורקים אותך מהישיבה, או דרדרו אותך לשאול תחתית. והילד הזה כמובן, אם זורקים אותו מישיבה אחת, אז לישיבה טובה הוא כבר לעולם לא יתקבל. והוא יורד מהפח אל הפחד, מדחי אל דחי, עד שנהיה פושע. מדרדר אל הפשע, הוא ברחובות, סמים, אחר כך זה בחורות, אינטרנט, איך אומרים?
ועכשיו כל חודש, חודשיים, המשטרה עוצרת אותו. בצוהר. צריך לשחרר אותו בערבות, חודש הוא במאסר, חודשיים, שלושה חודשים. מאסר של אמריקה, זה לא כמו פה, אחים, כולם, אחי, תביא את השש בש, בוא, תביא קפה. דיברתי פה בבצוהר. נכון, התנאים קשים. הם חושבים שזה סוף העולם, מעשיהו. זה פיקניק לעומת בצוהר של אמריקה. רק אתה רואה שם את הגורילות, הגורילות שם, ואת הנאצים. יש שלוש כנופיות בבתי סוהר באמריקה. יש את השחורים, אלה עם הקעקועים והשרירים, כל היום מפמפמים משקולות. אתה רק מסתכל על אחד מהם ולא מצאת חן בעיניו, אתה גמור. מה יעשו לך? יש את הנאצים, שהם שונאי השחורים ושונאי יהודים ושונאי מקסיקני, בעצם הם שונאים את כולם. והם גם הלבנים, אלה עם, עם הקרחות, והם גם כן מלאים קעקועים, צלבי קרס, הם ביחד, ויש את המקסיקנים. עכשיו תופסים ישראלי על סחר בסמים, מכניסים אותו באיזה מאסר בקליפורניה עם כל אלה. יש לו שלוש כנופיות, ממי הוא, איפה הוא ייכנס? הוא לבד שם. השחורים רוצים לרצוח אותו, הנאצים אין על מה לדבר בכלל, רק עם המקסיקנים. היחידים שמסוגלים לסבול יהודי זה המקסיקנים. למה? יש להם תרבות דומה לשל הישראלים. תרבות דומה. אני מדבר על החילונים, כן? אז יש להם כביכול הרבה משותף. אז איך אומרים? הוא מסתפח אליהם. אוכל איתם טורטיאז וזה. זה המציאות. אבל אם תראו יום אחד מה זה כלב אמריקה של המסוכנים, 100 מיליון דולר ליום לא הייתם מסכימים לשבת שם. יום אחד. אני כבר לא מדבר על הכאב הפיזי. מבחינה מנטלית, איזה מקום נורא זה. נורא והיום, והשוטרים כאלה אכזריים. אתה מדבר איתו, אתה מתחנן אליו, תעשה טובה, אני צריך שירותים. לא מתייחס אליך בכלל. סיפורים שסיפרו לי אנשים שהיו עצורים, אומר לי, אני עושה למכנסיים, מכילה מכבודכם, הוא רואה ולא אכפת לו בכלל. לא מסתכל עליי, מדבר כאילו אני לא קיים בכלל. לא עונה לך, הולך, כאילו אתה אוויר. פה מחבל ערבי רצח 20 אנשים, הסוהר עוד מטפל בו, מדבר איתו. מה שלומך, אחמד? כיף לך עליי. בסמילה, רחמן רחים. מדבר איתו. אפילו ששמע לפני רבע שעה שהוא צועק התבחל יהוד. דבר איתו. תביא, היי, איציק, תביא לי מגבת. רק רגע, אחמד, אני עסוק. עכשיו, כן, אחמד, בריצה. תואר ראשון, תואר שני, לבנה, חומו, זאטר. ראיתם את הפרסומת? צילמו אותם בתוך הכלא, פותחים שולחן. אחלה, כנפות, זה, בתוך הבית סוהר. באמריקה יהיה לך את הדברים האלה? 100 פעם ישחטו אותך עד שתוכל סוכריה שם. אין רחמים שם. אין רחמים. אתה רואה אנשים בלי נשמה שם, נורא והיום. סיפר לי איזה רב אחד שהוא בבית סוהר, הוא רוצה להביא אותי לשם. זה בית סוהר הכי מסוכן באמריקה. ויש שם כמה יהודים. אומר לי, יהיה לך קבוצה, תתפלא, יהיה לך קבוצה. אומר, יש שם יהודי אחד קניבל. היה רוצח אנשים ואוכל אותם. אמרתי לו, מה, אתה רוצה שאני אבוא לדבר למפלצת כזאת? אומר לי, אני היחיד שמותר לי לדבר איתו. הוא במחלקה סגורה. אמרתי לו, ומה? אומר לי, תתפלא, הוא כבר מתחיל לחזור בתשובה. התחלתי לדבר איתו ולהוציא ממנו דברים. אנשים מפלצות. אתה לא מאמין. איך בן אדם מדרדר לכאלה רמות? אז תשמעו מה כתוב כאן. האדם מושפע יותר ממראה עיניו, יותר מידיעותיו. כתוב בספר העיקרים, מאמר ד' פרק ט"ו, איפה לומדים את זה בתורה? משה רבנו שמע מפי עליון על עשיית העגל. משה היה בשמיים, הגוף שלו היה על הר סיני, אבל הנשמה הייתה בשמיים, כמו המדרש בליל שבועות. המלאכים נלחמו בו, משה, הנשמה שלו הייתה בשמיים, אין שאלה פה בכלל. כשהוא עוד היה בשמיים, הוא עומד עכשיו להיכנס חזרה בגוף ולרדת. הגוף שלו כמו במוות קליני, 40 יום.
לא אכל, לא שתה, כלום. הגוף שוכב ככה, כמו שאדם בקומה לא עלינו, פתאום מתעורר אחרי 40 יום. השם אמר לו, רד כי שיחת עמך. אלה הערב רב שהוצאת ממצרים על דעת עצמך, עשו עגל זהב, מורדים בי. ומשה לא שבר את הלוחות, הוא עכשיו כבר היה בתוך הגוף על ההר, מחזיק את הלוחות. שהשם סיפר לו איזה מעשה נורא קורה למטה, רוקדים מסביב לעגל, הוא לא שבר את הלוחות למעלה. מתי הוא שבר את הלוחות? שהוא ראה בפעם הראשונה, בשנייה הראשונה שהוא ראה שהם רוקדים סביב העגל, תפס את הלוחות, ריסק אותם. למה לא ריסקת למעלה? מה, אתה לא סומך עליי? מה, אתה לא סומך עליי? לא, מה, אתה לא, אני השם, לא? אם אני אומר לך ככה עשו, מיד היית צריך לשבור את הלוחות, לא? חרה לי מאוד. אבל הכאב האמיתי מתי התחיל? כשראיתי. גם אנחנו. כמה פעמים בחיים שלך שמעת על הורים שקולים, על חיילים שנפטרו, על יום הזיכרון, על הזכרות, על תקסים צבאיים? יש לך עצבות שאתה שומע על זה, אבל אתה ממשיך לתפקד. אתה הולך לעבודה, אתה נוהג, יש כאלה אחרי דקה שומעים מוזיקה, או רואים כדורגל. באמת, אתה כמה שאתה שומע על זה, אתה, איך אומרים, מתעצב, אבל ממשיך בחיים. אבל פתאום אתה רואה עכשיו איזה הורה שקול שבוכה כולו נחנק מבכי ומספר על הבן שלו ומראה איזה תמונה וזה, אתה גמור, אתה כבר לא יכול לתפקד כל היום. מה קרה? מה? הרי שמעת את הסיפורים האלה בלי סוף. תפקדת. ראית עכשיו כזה דבר, אתה גמור. אין כמו מראה עיניים, לטוב ולרע. גם לטוב, גם לרע. הרבה פעמים אנשים אומרים לי, נתתי להוא, חזר בתשובה, נתתי להוא דיס, נתתי זה, אתה שומע, שומע, ברוך השם, ברוך השם. לפעמים אתה פתאום רואה את זה, בא לך בן אדם, הייתי ככה, תראה אותי, תראה מה נהייתי, זה כמו אלף סיפורים. מוחשי, בעיניים. כשראה משה במוחש את העגל והמחולות, אז חרה פה. הוא לא יכול כבר היה לשאת את זה, הוא זרק את הלוחות וכו'. דברי רבי נחמן בר יצחק, היה נושא מסעות לכבוד השבת. באומרו, אילו היה רבי עמי ורבי אסי מתארחים בביתי, הם היו גדולי הדור, האם לא הייתי נושא מסעות לכבודם? נגיד, צריכים שולחן, צריכים מיטה, זה, הייתי רץ לשרת אותם, גדולי הדור, זו גמרא מסכת שבת, עמוד קי"ט. ויש להבין, אומר הסבא מכלם, הוא שואל שאלה, יש להבין, האם צריך להביא ראיה לכבוד השבת מרבי אסי ורבי עמי, עם כל הכבוד להם? שבת שהשם נתן, אותי בני וביניכם, מתנה לי בבית גנזי, מתנה, השם, השבת זה האוצר שלו, נתן לנו את המתנה הכי גדולה שיש, שזה שבת. לא סתם השבת ניתנה לפני מתן תורה. ידעתם את זה? קיבלנו את השבת לחוד. אחר כך זה היה גם בתורה כמובן, אבל כבר קיבלנו את זה קודם. להראות לך ששבת יש לה חשיבות בפני עצמה, עם או בלי התורה. גם אם לא הייתה תורה, שבת זה אותי בני וביניכם. מחלל שבת הוא 100% גוי, לא סתם קבעתי כזה דין. למה? זה אותי בני וביניכם. מי יודע באמת למה שבת זה האות? למה לא תגנוב זה לא האות? אולי בגלל שהוא שבת ביום השביעי? הוא עשה הרבה דברים, השם. אז מה, כל מה שהוא עשה ואני צריך לעשות ולא עשיתי, זה לא, זה אות? זה לא אות? מה? יש שתי עבירות מתוך תרי"ג מצוות, שאם אתה עושה אותן, אתה מאבד את היהדות שלך. מי יודע מה הם? למשל, רצחת, רוצח סדרתי. כל לילה תפסו אותך רוצח מישהו אחר. שנים, מאות אנשים הרגת. האם אתה עדיין יהודי או לא? יהודי, טהור, אבל מפלצת. מפלצת, כן, אבל יהודי. גנבת מדוף, 60 מיליארד דולר. מיידוף, 60 מיליארד דולר, הפיל מוסדות או ארגונים, חברות, אנשים תמימים, אלפים של אנשים איבדו את כל ממונם, נשאר יהודי.
מה גורם שבן אדם מפסיק להיות יהודי? שתי עבירות. יפה מאוד. שבת ועבודה זרה. חילול השם, אתה עדיין יהודי. אני רוצה לתת לכם עצה לחיים. בתורה כתוב, איזה הוא החכם הלומד מכל אדם. מה פירוש? אני קצת אפרש את זה בשפה קלה. אדם חכם לומד מטעויות של אחרים. ראית את אחיך הגדול עושה משהו לא בסדר, וראית איפה זה הביא אותו, תלמד ממנו איך לא להיות. ראית דרשן שעושה טעויות שאסור לעשות, תלמד ממנו מה לא לעשות. אל תחזור על הטעויות שלו ותלמד בדרך הקשה. זה מה שהתחלתי לספר לכם. שבא ילד בן 9 לאמא שלו, ואמר לה לאמא, למרות כל מה שלימדו אותי בישיבה עד היום, כמה זה חמור להיות חילוני, וכמה חמור לעזוב את השם, וכמה חמור להיות כפוי טובה, וכמה זה חשוב לשמור שבת, ואיך אסור לאכול בלי ברכה. אני הבנתי, ילד בן 9.5, אני הבנתי, האישה סיפרה לי, זה לא, היא הייתה עמומה. היא אומר, הוא אמר לה, אני הבנתי שלא משתלם להיות חילוני. היא אומרת לו, איך הבנת? הוא אומר, מאחי הגדול. כל חודש מאסר, כל חודשיים מאסר, איך הוא גומר את החיים שלו. מזה הבנתי יותר מכל השיעורים שלימדו אותי בישיבה. מגיל 4, 5, כבר 5, 6 שנים, מלמדים אותם בישיבה, תזהרו לא להיות ככה ולא להיות ככה, ותראו את הרשעים, ותראו את העובדי עבודה זרה, ותראו את המחללי שבת, ותראו את הגנבים, ותראו אנשים בלי תורה, ותראו את הכפויי טובה, ותראו את פרעה, ותראו את עמון ומואב. הילדים הם פיקחים, הם לומדים טוב, הם כבר לומדים גמרא, מפציצים. ילדים בני 9, 10. הוא אמר לה, באמת לא משתלם להיות רשע. אז התמונה שהוא ראה עכשיו בבית, איפה אח שלו גמר, מזה שהוא עזב את הדת, היא מועילה יותר מכל 6 שנים שלימדו אותו מוסר בישיבה. תראו מה זה. אני אמרתי פעם, אם היה תלוי בי, אני הייתי מונע את מגפת הסמים כמעט לחלוטין. איך? פעם הייתי באיזה סמינר באמריקה, וירדתי מהחדר שלי במלון, והתיישבתי בקורסה שם בלובי. ויש להם כזו טלוויזיה גדולה לגויים, ופתאום אני רואה שיש שם תוכנית, ומראים שם זה אחד מזריק הרואין לבריד. הסתקרנתי מה זה התוכנית הזאת. התחלתי להקשיב, מראים כל מיני נרקומנים זרוקים ברחוב, זה אין לו שיניים, זה כולו קעקועים, זה ככה רועד ברחוב, זה עומד בתחנת דלק, קור כלבים, אוסף ככה מטבעות מהמכוניות, תוכנית נוראית. כבר לא יכולתי להפסיק לראות את זה, ככה כמו מאופנת, איזה חצי שעה ישבתי שם, פתאום יראו שם קטע, והוא אומר הקריין, ג'ון, לא יודע ממיסיסיפי, לא יודע, סן פרנסיסקו, איזה גוי אחד. כולו ככה רזה וסערות ואומלס ברחוב. ג'ון היה גר בבית הזה, מראים איזה בית יפה, ההורים שלו ככה מצליחים, וילה. הוא ידרדר בגיל 17 לסמים וככה וזה, ואז מראים אותו, כבר לא נשאר לו אף וריד בגוף בלי חורים. ומראים אותו מזריק לתוך העין. תלפתי במקום, לא יכולתי לזוז מהקורסה. קפה לי הגוף. תאר לך לראות בן אדם מחדיר מחד בצד של העין? איך אפשר כזה דבר? אמרתי, אם היו מראים את התוכנית הזאת לילדים פה בבתי סיין, אני לא יודע, פה בארץ אין מגפת הרואין. משתמשים בסמים אחרים. קוראים לזה סמים קלים, למרות שזה הורס את המוח. אבל באמריקה כבר מתו 120 ילדים חרדים, מראש השנה עד עכשיו מהרואין. בישיבות, בקהילות של חרדים. וזה מה שדיווחו. יש הרבה מחביאים את זה. לא רוצים שתדע שמת להם בן. איפה הוא נסע? באירופה. ישכחו ממנו עוד כמה שנים. לא אומרים לך שהוא מת, קברו אותו בשקט בלילה. מתביישים, זה יהרוס לאחרים את השידוכים. חברה נוראית. מה שקורה היום, איך שופטים אנשים וכו'.
כל כך הרבה מתים, אתם לא מאמינים. אז אם הילדים האלה היו רואים את התוכנית הזאת, היה נכנס להם פחד מוות מזה. שהיה בא מישהו ומציע להם את זה, הסתלק ממני, משוגע. הוא היה מסתכל עליו, על הסוחר הזה, כרוצח, בורח ישר. כמה פעמים ההורים אמרו לילדים, תיזהרו מסמים, תיזהרו, רק זה אל תעשה. כמה הסבירו להם, ובסוף הלכו דווקא לזה. אבל אם היו רואים, זה היה גומר אותם. היה נכנס להם פחד גדול. נכון, אין 100%. תמיד יש עוד את האנשים שהיו עוד השם ירחם מתאבדים. אבל במספרים קטנים. תמונה אחת, מיליון מילים. שיעורים, תלמד אותם בישיבות, בבתי ספר, תזהיר אותם. הילד בדיכאון, תמות נפשי עם פלישתים. זה לא פשוט. עד כאן יש שאלות? ברוך אתה, מה אין לי מלך העולם שהכל נהיה בדבר. כולם בהלם? אה? יש שאלות? לא שמעתי. תדע לך, כל מה שקורה בארצות הברית, זה רק עניין של זמן עד שזה מגיע לפה. לא רק לפה, לכל העולם. זה השורש של הסיטרא אחרא. משם מתחיל כל הרע. למה אפילו המוסלמים כל כך שונאים אמריקאים? גם בתקופות שהאמריקאים היו מאוד מיודדים איתם, עדיין שנו אותם. שנו את התרבות שלהם. למה? הם מפיצים את כל הרוע נגד השם בעולם. הם והאירופאים. למה מוסלמים מפוצצים צרפתים וגרמנים? הרי אין עמים שהיו יותר טובים אליהם מהצרפתים והגרמנים. אין. קודם כל, הגרמנים עשו להם טובה גדולה, גמרו שליש מהיהודים בעולם בשבילם. הרי זה החלום שלהם, נכון? אז רק בשביל זה הם היו צריכים לאהוב גרמנים לנצח. מרוב שהם שונאים יהודים והגרמנים הרגו יהודים, אז הערבים היו צריכים להיות מאוהבים בהם. צרפתים. כל צרפת התמלאה בערבים, נתנו להם את כל הטוב שבעולם, זכויות, כסף על כל ילד שנולד, חופש, מסגדים בכל מקום. במקום להכיר להם טובה, להגיד, אין כמו הצרפתים, תמיד תמכו בנו נגד היהודים, תמיד היו בעד הערבים נגד ישראל. מפוצצים להם את כל צרפת. למה זה? הם שונאים אותם בגלל החיים הטירנות שלהם. חוסר צניעות, חוסר אמונה בהשם. צביעות, גזל, כל השחיתות שיש בבני אנוש, יש בהם. אתה יודע, מי שמכם פעם היה בחוץ לארץ, אז יודע על מה אני מדבר. למשל, שאתה נכנס למעלית באיזה מקום באמריקה, לפעמים אתה נתקל בגוי נוצרי, לפעמים אתה נתקל בגוי מוסלמי, בדרך כלל ערבים. למשל, אני הייתי בהרבה ארצות. באירופה תמיד יש מלא ערבים. כל מעלית, כל שדה תעופה מפוצץ בערבים. אתה לא בטוח שאתה בכלל באירופה. אז אתה נכנס למעלית, 10 אנשים עומדים שם, 7 מתוכם ערבים. כיסוי ראש, ככה, זקנים, כל מיני כאלה. רואים אותך עם הכיפה וכו'. מה ההבדל שאתה נכנס למעלית עם גוי נוצרי אנטישמי? שונא אותך שנאת מוות הרי, זה נכד של היטלר, מי זה? הוא, כל החיים שלו, לימדו אותו שהיהודים הרגו את יושקה, הוא שונא יהודים. לא תראה עליו. צביעות מושלמת. How you doing? חייך לך ככה. עוד מעט ינשק אותך. מה קורה שאתה נכנס למעלית עם ערבי ששונא יהודים? הוא הורג אותך בעיניים שלו. אתה מתעלף מפחד. אלא אם כן אתה איזה קומנדו, לא יודע איזה מסתערף פה בשטחים, שכבר אתה רגיל לזה, אבל אם אתה אדם עדין, מהמבט שלו הוא הורג אותך. לא רק הוא, הילדים שלו מסתכלים עליך ככה, זה יהודי, יהוד, צריכים להרוג אותו. בפנים הוא מסתכל עליך ככה, זה לא כמו פה, הם צריכים עבודה, אז אתה באים לאתרי בנייה וזה, מחייכים לך, כיפך עליך, יא אחי. יא אחי, רק אתה הולך, עושים לך חורים בכל הצינורות, מכניסים לך אבנים בצינורות. מה אתה חושב? לכל דבר יש מחיר. אין אצלם את הצביעות הזאת.
הם מראים לך את השנאה בפנים. אבל האירופאים, How are you? Are you Jewish? Wow, so nice. לך תשמע מה הוא מדבר בבית שלו על היהודים. מובן? זה ההבדל. מראים את עצמם כאילו נחמה. מה יותר גרוע דרך אגב? שאתה יודע מי האויב שלך או שהאויב שלך מחייך ומחבק אותך? מתי אתה בסכנה יותר גדולה? שהוא מחייך. פתאום אתה נכנס לשלוות הנפש. זה אחי, זה ימות בשבילי. זה עוד לפני שימות בשבילך, יהרוג אותך 700 פעם. מזה אתה יודע לא לצפות. אתה תמיד ערני. הוא בא, אתה בדריכות, הסכין בכיס. אתה בכוננות. זה ההוא שעשה לך קפה ומכבד אותך וזה, פתאום בא אליך מאחורה, דוקר אותך מאחורה. למה? אתה בכלל לא ציפית. דרך אגב, ככה היצר הרע גם. אמרתי לכם, עורך דין הכי מצליח בהיסטוריה זה היצר הרע. השטן. קודם כל, הוא משכנע אותך לעשות את העבירה, זה לא נורא. יש תשובה. הנה, גדולים בעלי תשובה, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. מה קרה? אז תעשה עבירה. נו, אז מה, אתה בן אדם? מה, אתה מלאך? אל תדאג, תראה, הקדוש ברוך הוא מאוד אוהב בעלי תשובה. תהנה הלילה, אחר כבר תהיה צדיק. עכשיו שעשית את העבירה, נפלת במלכודת, שים לב מה הוא עושה לך. איך יש ביטוי, הרצחת וגם ירשת? לא מספיק, רצחת, אתה גם בא לוקח לי את האדמה? זה ככה הוא עושה. קודם כל הוא משכנע אותך לעשות את העבירה. איך שנפלת בעבירה, מה השלב בית? נפל ביירוס. חזק מאוד. הוא בא אומר לך, היה אפס, צבוע, אתה בעל תשובה, אתה רשע, אתה חילוני גמור, מה אתה עושה את עצמך הצדיק? תראה אותך, היה אפס. יא, אני חרדי. 5 שנים, גידלת זקן, תראה איזה אפס אתה. מה אתה מתפלל? של מה אתה מתפלל? אתה צבוע. לפני דקה עשית עבירה, עכשיו אתה בא לבית הכנסת? עדיף שלא תתפלל. ואז אתה 3 ימים במיטה, לא לומד, לא מתפלל. ואתם יודעים, מדחי אל דחי. אתה מדרדר ומדרדר עד שאתה פורק לגמרי עול. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. שמוכיחים אדם שהוא חוטא, ואתה יודע עליו הרבה דברים, דברים מאוד מאוד לא טובים. מומלץ לומר לו את הכל או לא? או רק קצת ממה שאתה יודע? מה אתם אומרים? למה קצת? יש כלל אצל האדם. כשאתה מגדל ילד, והילד שלך הוא לא כל כך נמשך לתורה. הוא לא לומד כל כך טוב, הוא לא מתפלל בבית הכנסת, הוא כל הזמן רוצה לצאת לשחק. אין לו סבלנות לשבת בכיסא. הרבה הורים עושים טעות. הם קופים עליו. שב, יא רשע, יא עשיו. מה אתה כל הזמן יוצא? אתה לא מתבייש? זה בית השם פה. באת לשחק פה? כל השבוע אתה משחק, לא לומד. שעתיים אתה בא לבית הכנסת בשבת, גם זה אתה לא מתפלל. תראה את אחיך, איזה צדיק, תראה אותך, איך אתה, יא רשע. אחר כך באים אנשים, איך היה בבית הכנסת? מוישי התפלל, איצי כרגיל, משחק בחוץ. עכשיו, למה אתה עושה את זה? אתה לא באמת מחפש לבייש את הבן שלך. זה לא הסיבה. אלא אם כן אתה באמת אדם רע, שרוצה להלבין את פניו ברבים כדי לנקום בו, זה כבר רוע. אני לא מדבר על כזה אבא. אני מדבר עכשיו על אבא שבאמת מדבר מתוך כאב. הוא רוצה לזעזע את הילד שלו, שכדאי לך להתפלל, תראה, נאהב אותך כמו שאוהבים את אחיך, ותגדל, וניתן לך כבוד, ואהבה, וסוכריות, וכסף. אז הוא מנסה, איך אומרים? המקל והגזר. לא עבד המקל, הגזר, הוא מנסה עם המקל. מה הבעיה בזה? מי יכול להגיד לי? מה קורה כשאתה אומר לילד שהוא כל הזמן שהוא אפס, שהוא רשע, שהוא לא לומד, הוא עצלן, תראה אותך, אתה לא קם בבוקר, אין לך יראת שמיים, איך אתה לא מתבייש, עוד חודש יום הדין, חודש אלול, לא קמת לסליחות, איך יצאת כזה, איזה חטא עשיתי שקיבלתי כזה עונש כמוך. מה קורה כשאתה מדבר עם הילד ככה? מה שקורה, הילד מאבד מוטיבציה אפילו לעשות קצת טוב ממה שהוא עושה.
נגיד הוא עושה 30% טוב, 70% רע. בפתח הזה של ה-30% טוב, יש סיכוי סביר שיום אחד זה יהפוך ל-80% טוב. קצת יתבגר, יצא מהשטויות, הוא יבין קצת, כן? אבל ברגע שהאבא כל כך חורה לו וכואב לו והוא מוציא את התסכול שלו עליו, אז הילד הזה גודל בהרגשה כזאת, אני אפס, אני רשע, אני במילא אין לי עולם הבא, אני במילא עשיו, אני במילא, אני אחי זה צדיק ואני זה הרשע. בשביל מה לי להתאמץ? אני במילא כלום. גם כשאני עושה משהו, במילא אף אחד לא מתרגש. תן לפחות נהנה מהעולם הזה, הדת מכוערת. ההורים שלי רשעים. הסביבה החרדית הם חלאות. הם נאצים. ככה הוא חושב, הוא ילד, הוא לא מבין. תראה מה הם עושים לי. אני בא לבית ספר, המורה מאמלל אותי. אני בא הביתה, אבא שלי משפיל אותי. אמא שלי מראה לי כתף קרה. בסביבה התחלתי להתלבש קצת שונה, מסתכלים עליי כאילו אני איזה מזימבבואה, לא שייך. אף אחד לא רוצה אותי. מגיע תקופת השידוכים, אף אחד בכלל לא מתקשר. של מה להיות יהודי בכלל? אחד כזה יכול להתחתן תוך שנה עם גויה. עד הסוף. נקמה באבא, נקמה בחברה, נקמה במלמד, נקמה בכולם. עכשיו שאתה מדבר איתו, אי אפשר כבר לדבר אל ההיגיון שלו, כי הוא פועל משנאה, מתסכול, אין יותר היגיון. עכשיו אני אתן לכם דוגמה אולי, ובזה גם נסיים. אני אתן לכם דוגמה מהחיים. לפעמים אתה בא לבן אדם, אתה מתווכח עם כופר. אתה מתווכח עם הכופר. אתה בא מתוך השערה שהכופר הזה הוא חילוני, רשע, שונא דת, מסיבה אחת, הוא לא יודע מה זה התורה. הוא לא יודע מה זה השם, הוא לא התחנך בישיבה, הוא רק שומע רע על הדתיים כל היום בטלוויזיה. אז לכן הוא שונא את הדת. אני יחנך אותו, ילמד אותו, יוכיח לו שהתורה היא אמת, וממילא הוא יבין את הטעות שלו, הוא יחזור בתשובה. נכון? אלפים ככה זה, ראו סמינרים, ראו הוכחות, חזרו בתשובה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. יבוא אחד יגיד לך, האדם נברא מהקוף. קוף לאט לאט הזדקף, נשרו לו השערות, התקצר לו הזנב, איך אומרים? סירק את השערות למעלה, נהיה לו בלורית, והנה נהיה קוף. ככה הוא מאמין. עכשיו תגידו לי אתם, תבוא ותגיד לו, בתורה כתוב שבראשית ברא אלוקים את האדם, את השמיים ואת הארץ, אחר כך את האדם וכו'. האם זה ויכוח טוב או ויכוח לא טוב? מה אתם אומרים? שיש לך כופר והוא אומר טענה, אפילו שהיא מטופשת מאוד, בעיניו היא חכמה, עובדה שהוא מתייחס אליה. אם אתה תיתן לו טענה כנגד, שהיא ההיגיון שלך, אתה לומד, אתה בחור ישיבה, אתה יודע תורה, אתה תגיד לו משהו שכתוב בתורה. אתה אומר שבאנו מהקופים, בתורה כתוב שהשם ברא את האדם ואחר כך את חווה יצר מצלעו. זה ויכוח טוב או שזה ויכוח עקר? מה אתם אומרים? למה עקר? למה? גדול אתה. תוסיף עוד קצת וזו יהיה תשובה מושלמת. חייבים להשיב לו בטענות שהוא מאמין בהם, לא בטענות אחרות שהם אמת. בשפה שהוא מבין. כן? באנו מהקוף? אל תגיד לו, עכשיו כתוב בתורה שלי שהשם ברא את האדם. מה אכפת לי מהתורה שלך? אני מלכתחילה עושה ממנה צחוק. יש כאלה, באים לחילונים כופרים, מדברים עליהם על מדרשי חז"ל. משה רבנו היה 5 מטר, פרעה היה 0.5 מטר. אמר, יא אבל. אתה מחמיר את המצב שבעתיים, זה לא כלי קיבול להבין עכשיו סודות, זה משה. מה אתה נותן לו דברים של רבי שמעון בר יוחאי עכשיו? זה צריך עכשיו להתווכח איתו למה תוכיח לו שלא באנו מהקופים. תוכיח לו שתיאוריית האבולוציה של דרווין זה הכל בבא מייסס, מלא שטויות. שהתלמידים שלא סתרו את כולה, שהם בעצמם מבולבלים. שאף פעם לא נמצאו החוליות המקשרות.
ובסוף תיתן לו את הנוקאו, תגיד לו, תגיד שהאדם בא מהקוף. ומי ברא את הקוף? אתה יודע מה זה מוח של קוף? מיליון מחשבים לא ישבו למוח של קוף. 10 טריליון חיבורים בגודל של תפוח, 80% מים. מיליון מחשבים! איך אתה מתפעל עכשיו? יצאו טלפונים חדשים, כמו טיל, טק, טק. מיליון דברים זה עושה. קופסה קטנה כזאת. תחבר מיליון כאלה, זה לא יגיע למוח של קוף. מפעיל, לב, ריאות, דם, הזרמת דם, משאבות, קיבה, אסיד בקיבה, מפרק את האוכל, שיניים, עצב. זה כמעט כמו בן אדם, זה 99.% אותו DNA. קצת שונה בשערות, בצבע, זהו. 5 אצבעות, הקוף קצת מקופף עם זנב. אולי 10 שינויים יש. הלב, הריאות, הפנים, הכל דומה, מה? איך הגיע האיידס לעולם? זה בא מעירוי מיט של דם מקופים. לקחו דם מקוף, הזריקו לאיזה חייל רוסי, והתחיל האיידס בעולם. מהקופים. אתה צריך לנצח אותו בוויכוח שלו. אחרי זה תראה לו את האמת. אבל יש עוד בעיה. יש עוד בעיה. מה אתם אומרים? רוב הכופרים בעולם, הם כופרים בגלל שהם לא יודעים מה זה תורה ומי זה השם, כי מעולם לא לימדו אותם? או שהם כופרים בגלל שהם רוצים לעשות כל מה שבא להם, ללכת אחרי תאוות ליבם, ועכשיו הם כל החיים עסוקים בלתרץ את דרכם הרע? איזה משני ההסברים נכון יותר? מה אתם אומרים? אני כל החיים שלי חשבתי, מה אתה רוצה מהחילונים? לא לימדו אותם כלום. לימדו אותם, השפן קיבל נזלת, כן לציפור. אז מה הוא יודע בחיים שלו? מה הוא הבין פעם, לימדו אותו משהו קצת על רמה? כלום לא לימדו, מה לימדו? שייקספיר לימדו אותו, אבא גוריו. הקמצן של מולייר. שם ירחם שאני עוד זוכר את התינופת הזאת. לימדו אותו את כל ההבל הבלים של העולם. והוא חושב, אני משכיל, אני תואר ראשון, תואר שני. שורה ברמב״ם לא יודע לקרוא. 10 פעמים באו לי אנשים פה משכילים מהאוניברסיטה, תואר שני. מהנדס, דוקטור, לא יודע מה. מזלזלים ברבנים. אמרתי לו, בוא, תביא רמב״ם. פתחתי לו רמב״ם, תקרא. מה זה תקרא? תקרא, עברית, תקרא. אני הוכיח לך שכל מילה שנייה אתה טועה, אתה לקרוא לא יודע. אני, יש לי תואר בלשון. תקרא, אני הוכיח לך שאתה לא יודע שום דבר בלשון. לקרוא אתה לא יודע. מה? תביא. מתחיל לקרוא, תיקון, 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 תיקון. מה? אמרתי. תראו לו את הוידאו. לקרוא לא יודע. מזלזל ברבנים, נו, תראה איזה חצוף. קודם כל תלמד לקרוא. תלמד איפה שמים נקודה, פסיק, נלעל, מלרע, בגד כפת, דגש קל, תלמד את המינימום של כיתה א'. אחר כך תתחיל לצחוק על רבנים. פעם הייתי נותן שיעורים במשרד לנדלן. כולם ישראלים, כל הסוכנים, במקום של גויים, בקווינס. הוא מכיר, הוא היה שם. בעברית, כולם ישראלים. הייתי מגיע לשם יום שישי בצהריים ב-12 עד 2, ערב שבת. כולם יושבים במשרד, חדר של פגישות, שולחן ארוך, איזה 40 ומשהו חבר'ה, צמאים לשיעור שבועי. הייתה שם איזה אחת משכילה. לפני שבוע פרסמו בארצות הברית סקר, שהכופרים הכי גדולים בכל המדינות בעולם, כולם הם אנשים משכילים. ככל שאתה משכיל יותר באוניברסיטה, הסיכויים שתהיה שונא השם וכופר בהכל גדולים יותר. זה לא מקרה. גם אצל הדתיים רואים את זה. יש שני סוגי רבנים. בישראל זה לא כל כך שכיח. בישראל כל הרבנים למדו בישיבות, או למדו מרבנים שלמדו בישיבות. אין רבני אוניברסיטה בישראל. באמריקה חצי מהרבנים זה בוגרי אוניברסיטה.
שומעים? הם למדו גם תורה וגמרא וכולי, וגם למדו את כל הכפירה שבאוניברסיטה בו זמנית. ומה אתם חושבים משפיע עליהם יותר? כל הכפירה שהם למדו באוניברסיטה. עד כדי כך שזה מעוות להם את השכל. שאתה אומר להם, מצעד הגאווה, מצעד התואבה, שקט, איך אתה מדבר? זה מדינה דמוקרטית. כל אדם יש לו זכות לעשות ככל העולה על ליבו, כל עוד הוא לא עובר על חוקי המדינה. רגע, אבל זה, הוא עובר על חוקי השם. מי אתה לשפוט? ככה הם מדברים. למה אתה נגד אובמה? תתבייש לך. אובמה הוא בוגר הרווארד למשפטים. מי זה מעניין? סבתא של הדודה שלי זה לא מעניין אפילו. כופר, שונא השם, אנטישמי, פתח לאיראן, נתן להם 150 מיליארד דולר כדי שישמידו את העולם, עשה כל מה שהוא יכול נגד מדינת ישראל, הרס את אמריקה, עשה ניסויים של גאים אחד עם השני, מרד וכפר בהשם בכל דרך אפשרית, 8 שנים הרס את העולם. אתה דתי? אני, יש לי תואר ברבנות, למדתי יהדות באוניברסיטה. וזה ככה אתה נראה, יליצן. כל התורה שלו באה מכופרים ומהאנשים הכי שפלים בכדור הארץ. בגלל זה הוא לא ניגל מהגאים, והוא לא ניגל מהדמוקרטים ומהשמאלנים, והוא בעצמו שמאלני. הם בעצמם היו מצביעים הילרי. אבל הם נגד ישראל. אתה יהודי, אתה אמור שאכפת לך, בכלל לא מעניין אותם ישראל. 76% הצביעו אובמה. אני לא צריך יותר מזה. שבא אדם עם כיפה על הראש ואומר, שאני שואל אותו, ממי הצבעת? לטראמפ או לאובמה? או להילרי, שזה אותו דבר. אומר לי, אובמה, אני לא צריך יותר מילה לדבר איתו, אני כבר יודע בדיוק מי הוא. הכל אני אגיד לך עליו. כבר מראה מה הדעות שלו. הוא בעד שהתחתנו גבר עם גבר, הוא בעד זה, הוא בעד זה, והוא נגד נשק, והוא בעד חופש ביטוי לטרוריסטים, והוא רוצה לא להגביל הגעה של כל מיני ערבים יפי נפש, צדיקים, שרוצים לבוא וללמד את אמריקה קצת, אני יודע, אסלאם. יש מטומטם יותר ממנו אחד כזה, והוא קורא לעצמו דתי בכלל. מה אתם חושבים, דתי זה רובוט ששומר מצוות? עיקר הדת זה באידיאולוגיה שלך. על זה יש את העונשים הכי קשים. יש דור המבול ויש דור הפלגה. דור אחד השם יקה בהם על התאוות. היה להם תאוות חומריות, זה עבירה, אסור ללכת אחרי תאוות. אבל מי קיבל באבי אביו הכי הרבה? רשעים של אידיאולוגיה. ברגע שבן אדם עם כיפה על הראש, שם תמונה שלו עם הבויפרנד שלו. הם שני דתיים, גאים. שם בפייסבוק תמונה, התחתנו, וכל מיני דתיים מזויפים כותבים להם מזל טוב. שומעים? אלה דתיים אלה, אוי לבושה ואוי לחלימה, איזה חורבן הם מביאים על היהדות אלה. כן. שם האלה, אם הם שומעים דרשן כמוני, מבחינתן זה יותר גרוע מהיטלר. תביא את היטלר לבית הכנסת לדבר, הם מוכנים. תביא איזה דרשן שמדבר קצת מוסר וקצת שמירת שבת, או אומר מילים כמו מות יומת וכו', או שמדבר נגד גאים, לא ידרוך בפתח, נשרוף את בית הכנסת ולא ניתן לו לדבר. יפגינו, ישכבו שם, ישתוללו. תביא נוצרי מיסיונר, הם מקבלים אותו. תביא מוסלמים, מכניסים אותו. תביא נאצים, מכניסים אותו. תביא פרופסור לאבולוציה, מכניסים אותו. תביא את דוקטור רות. אתם יודעים מי זה דוקטור רות? מכילה מקוות בית הכנסת, להזכיר את התמאה הזאת. כן, כן. הכתיעה אלפי גברים בעבירות הכי חמורות עד היום. מביאים אותה לבית כנסת, ועוד הם, החצופים האלה קוראים לעצמם מודרן אורתודוקס. עוד יווני אורתודוקסי נוצרי עדיף עליך. בושה. ערבי היה מכניס אותה למסגד שתדבר? נוצרי, איזה קומר, היה מכניס אותה למסגד שתדבר? קורא לעצמו רבי. הבנתם מה הנקודה? אידיאולוגיה רקובה. רבני האוניברסיטה. פה ברוך השם, עוד לא עד כדי כך מטומטמים. ואף אחד לא מתפעל אם יבוא לך איזה רב עם דוקטורט ביהדות מהאוניברסיטה, כי כולם יודעים שזה בלוף. מי שלא יתחנך בישיבה חרדית אמיתית,
בדרך אבותינו שכבר 2000 שנה, שום דבר לא זז, זה אותו רמב״ם, וזה אותו חזון איש, וזה אותו הכל, שולחן ערוך ומוסר, ואידיאולוגיה אמיתית. איך אפשר מאדם כזה בכלל ללמוד? מה יותר גרוע? האדם שנכשל בעבירה חמורה מהתורה בגלל שהיה לו תאווה רגעית, פיתו אותו, היה לו ניסיון קשה והוא נפל. וכבר למחרת בתפילה הוא בוכה, מצטער, אוכל את הלב, מסתובב מדוכדך, חטאתי, אביתי, אני מצטער, תן לי צ'אנס, שם הרבה צדקה, לומד מוסר. אבל עשה עבירה חמורה, אין מה לעשות, את הנעשה אין להשיב. או אדם שיש לו אידיאולוגיה רקובה, שמדבר בעד מצד הגאווה, שמדבר נגד אנשים שאומרים מוסר, מישהו רק מדבר דברים מהתורה, הוא ישר מוחה. מי יותר גרוע בעיני השם? מי יותר פושע? שאלה לא קלה. אדם שהלך ברגע של תאווה, דרך אגב, אני יכול להראות לכם לפחות 200 פעמים בתלמוד, שאנשים שהיו מחיי מתים נפלו בעבירות שלא חלמתם. כתוב אמרם חסידה. בדור הזה, אם אומרים על אדם הרב הצדיק החסיד, לא אומרים את זה על כל אחד. יש הרב הצדיק, יש הרב הגאון, יש זה, יש הדרשן הדגול, יש מעורר הלבבות, יש כל מיני ביטויים. אבל אם אומרים על רב החסיד, לא מדובר שעכשיו הוא חסיד מבני ברק. לא שיש לו שטריימל וגרטל וכל זה, לא. דבר איתכם עכשיו איזה רב, אפילו ליטאי או ספרדי, אבל אומרים החסיד, מה מבינים מזה? שהוא מידת חסידות, מחמיר, מוסר נפש, לשם שמיים, מקווה, נץ כל בוקר, שמירת העיניים, עמל התורה, מצטפק במועט, כמו הרב עדס, הרב קוק. על אלה אפשר להגיד בדורנו החסיד, מידת חסידות. אם אומרים על תנה או על אמורה לפני 2000 שנה חסידה, תכפיל את מה שאמרתי על רבנים בדורנו פי 100 מיליון. שומעים? ראיתם איזה צדיקים יש בדור, נכון? הרב קוק, ראיתם אותו מטבריה? זה מלאך, זה לא בן אדם, זה מלאך השם. תראה את הרב עדס, לך לכותל בנץ, תכנס במנהרה, תראה איזה בחיות, איזה תפילות. תפילת נעילה של יום כיפור, אנחנו לא בוכים ככה. חיים והמוות, חרב מונחת על צווארנו, לא נצליח לפקוד ולצעוק ככה. יש אחד במונסי, לא ראיתם מימיכם כזה דבר. הפעם הראשונה שראיתי אותו, התחיל הגוף שלי לרעוד. לא ראיתי מעולם כזה דבר. באתי לבית כנסת של חסידים, יש שם מניינים כל רבע שעה. וישניץ זה נקרא, במונסי, וישניץ. כל רבע שעה מניין, אלפי אנשים באים שם בבוקר להתפלל. אני נכנס לאיזה אחד החדרים, אני רואה בן אדם, אני יודע מה, בן 60, זקן, קצת ג'ינג'י, קצת לבן, משקפיים כאלו, רזה, עומד ליד הדלת בפינה, קופץ, קפיצות, בחיות, ככה בוכה, רץ, חוזר, יושב, קם, תופס את הראש. אני התחלתי ככה להיות בלחץ. מה זה? מה זה? זה יום חול עכשיו, זה לא איזה יום כיפור עכשיו. אמרתי, תראו, אני אוהב לנתח דברים לעומק, לא שטחי. זה הטבע שלי, אני אוהב להעמיק, לראות מה השורש הנקודה פה. מיד הבנתי דבר אחד. אמרתי, או שעכשיו אני רואה לנגד עיניי חס וחלילה, חס ושלום, חולה נפש משוגע, או שאני עכשיו עומד מול הבן אדם הכי צדיק בכדור הארץ, אחד מהשתיים. זה אין באמצע. אין פה אמצע. מסכימים איתי, נכון? או שהבן אדם מסכן, הוא לא שפוי, רץ, צועק, קופץ, יושב, ליד כולם, לא מתבייש. או שהבן אדם הזה במדרגות של קדושה ודבקות בהשם, הלוואי עלינו עוד 1,000 שנה שנגיע לדרגה הזאת. מיד התחלתי לעקוב אחריו, לשאול, לברר. בא איזה אחד, אמר לי, איזה חסיד, מה אבא שלי היה איתו בישיבה? מגיל 13 הוא ככה. צדיק יסוד עולם. אין בן אדם בעולם עם כזאת דבקות בהשם.
עד כדי כך שהייתי נוסע ברחובות והייתי רואה אותו, נגיד, הולך ברחוב עם התפילין וזה, הייתי עושה פרסה, מחפש תירוץ לקחת אותו טרם, שישב לי באוטו. פעם אחת הצלחתי, כבוד הרב, אני אקח אותך הביתה טרם וזה. לא, הוא לא ידע כל כך, הם מדברים יידיש. לא כל כך הבין מה אני רוצה ממנו. אני ככה מסמן לו וזה. נכנס לאוטו, בסוף שהגענו לבית שלו, איפה שהוא גר, בירך אותי, נתן לי ברכה וזה. פעם הלכתי בשקט, צילמתי אותו. צילמתי אותו זמן שהוא מתפלל. עשיתי כמה סרטונים קצרים עליו. שמתי את זה במחשב, נסעתי לפלורידה. היה לי שם הרצאה, חיים אחר המוות. הרבה בוחרים שם, קהילה בוחרית, ישראלים וזה. אתם יודעים, הבוחרים קשה לעבוד עליהם. הם לא אוכלים לוקשים. הבוחרים זה אנשים, הכל על השולחן. אז אמרו לי, אז אמרתי להם, יש אחד כזה במונצי וזה, אז הבוחרים לא עזבו אותי. תראה, תראה לנו! אז ששמתי להם את הסרט, חצי מהם היו ככה עמומים, וחצי מהם אמרו, עזוב אותך! זה לא נורמלי. לא יכלו לעכל שיש בן אדם כזה בעולם. קוראים לו רב מרדכי שטיינר. צדיק יסוד עולם. אז הוא כזה דבקות בהשם, 3 שעות בחיות כל בוקר. הוא לא היה יכול להיקרא חסידה לפני 2000 שנה. כלום. אתם יודעים מי זה רב עמרם חסידה? זה כתוב בתלמוד, קוראים לו חסידה, היה אני בחיים שלו לא חטא. מה זה חסידה? מעל למה שהדין מחייב. לפני משורת הדין. באו אליו איזה בחורות, להתארח אצלו בבית, רווקות, שמו אותם בעליית גג, יש סולם. באמצע הלילה הוא לא נרדם. יש בחורות אצלי בבית ואני יושן פה לבד. טיפס על הסולם. עוד 3-4 צעדים, הוא היה נכנס לחדר שינה שם, בעליית גג. תוך כדי שהוא כבר עומד לאבד את העולם הבא שלו חס ושלום, נתן צעקות, הצילו, התחיל לצרוח, אש, דלקה. אנשים באו, תפסו אותו ככה, כבר מוכן לעבירה. אמרו לו, רב עמרם חסידה, מה אתה עושה על הסולם? אמר, יש פה בחורות למעלה. זה גמרא, זה לא, אני לא ממציא דברים, זה כתוב בתלמוד הסיפור הזה. מה אתה עושה עכשיו עם הפיג'אמה ככה מוכן לעבירה עוד שנייה? היו עמומים. צדיק יסוד עולם, זה גדול הדור, מה זה פה? אמרו לו, אתה לא מתבייש? אמר, מוטב שאתבייש פה ולא אתבייש בעולם הבא לנצח. הצדיקות שלו עוד גרמה שהוא ברגע של האש של התאווה של העבירה צרח. עוד דקה הוא כבר לא היה צורח והיה נופל והשם ירחם. אתה רואה אנשים כאלה, יש להם תאוות לעשות עבירות של אחד מהשכונה. מחשבות זה לא בעיה, זה סימן שאתה נורמלי. אם בחור צעיר, נגיד בעל תשובה, בין 24-25, כל הזמן חושב, מתי כבר תהיה לי בחורה, שאני אוכל להתחתן איתה ולהיות איתה בצורה אינטימית, מה יש בזה? סימן שהוא נורמלי. אם הוא לא היה חושב על זה, סימן שהוא לא נורמלי. הוא לא בן אדם, אולי הוא מלאך, אולי הוא קוף, אחד מהשתיים, אבל בן אדם הוא לא. מי שחושב שיש לך תאוות, הסימן שאתה מושחת, הוא טועה. זה הרבה דתיים וחרדים חושבים ככה, זה טעות. זה שיש לך תאוות, ככה השם רצה, ככה הוא ברא את העולם וככה הוא עשה אותך. זה טבעי מאוד שאתה רואה דבר יפה ואתה חומד אותו. זה טבעי מאוד שאתה מתפעל מיופי. זה טבעי מאוד שאתה אוהב כסף. זה טבעי מאוד שאתה אוהב אוכל. מה הראיה? קח ילד בן שנה, תן לו קולה. הוא מניק עכשיו, יונק. כל יום אמא שלו מניקה אותו. תן לו קצת קולה בפה לתינוק. הוא לא רוצה יותר לנוק. צורח, הוא התרגל לקולה. הוא טעם עכשיו מה זה קולה מתוק. יותר טעים מהחלב. לא בריא, רעל, אבל טעים. טעם החיים, לא? עכשיו הוא לא רוצה לנוק, האמא שלו משתגעת, 3 ימים, הוא רעב, הוא צורח. מה? תאכל לפחות חלב, לא אוכל. ימות מצידו. עד שלא תביא לו קולה, הוא לא עוזר. לך עם ילד קטן בן שנה לסופרמרקט, הוא רואה עכשיו איזה, איך אומרים, סוכריות על מקל, והיא לא רוצה לקנות לו,
שלוש שעות הוא נחנק, צורח, נופל על הרצפה. מה קרה, חביבי? סך הכל קצת מתוק בפה. מה אתה עכשיו צורח, משתולל? אין לו חיים. תן לו גלידה, הוא טעם ממנה ותיקח לו. תראה מה יקרה. הוא ישבור לך את כל הבית אם הוא יכול. ככה השם ברא את הבן אדם, מה אתה רוצה? הוא בא לעולם עם תאוות. מה, מסתכלים על אנשים שיש להם תאוות כאילו שהם פושעים. מתי בן אדם נהיה פושע? שהוא הולך אחרי התאוות ועושה עבירות. גם לא תמיד. טבעי שהאדם יחטא לפעמים. כתוב שאפילו הצדיקים הכי גדולים לפעמים חוטאים. גם רבי מאיר, גם אשתו ברוריה נפלה עם אישה נשואה, היא עמדה ליפול עם גבר. הוא שלח לה איזה מישהו, היא הלכה התאבדה בסוף. אמרתי, יש לי מעל 200 סיפורים כאלה בתלמוד, להוכיח שהאנשים הכי גדולים בהיסטוריה עמדו ליפול בעבירות, שאם אתה תגיד שהיה לך חשבון לעשות כזו עבירה, ינדו אותך מהחברה היום. לא רק זה, גם כשאתה קורא גמרא כזאת בשיעור, כועסים עליך. עליי כועסים הרבה. כותבים לי כל מיני מכתבים, תתבייש לך, מה אתה אומר את הגמרא הזאת? למה לא? מה? זה לא תורה? אמרתי פעם שרב חיסדה לימד את הבנות שלו איך להתנהג עם הבעלים שלהם בחדרי המיטות. מה לאכול, מה לא לאכול, שלא יצא להם ריח רע מהגוף, ריח רע מהפה, איך להשעות אותם, כל מיני דברים. בקיצור, זה נשמע קצת לא צנוע, כן? אני מכילה, זה כתוב בגמרא. אם זה לא היה צנוע בעיני התנאים מחיי המתים, היו מורידים את זה מהתלמוד. רב אשי ורבינה ידעו קצת יותר טוב מהרבנים של היום, נכון? ואז בדורם, סליחה, אנשים היו פי 100 מיליון יותר צנועים מהיום. זה כולם מבינים, נכון? ואם זה כתוב בגמרא, תורה היא וחייבים ללמוד. מה אתה מבלבל את המוח? כל אחד נהיה יותר צדיק משה רבנו בדור הזה. אם זה לא היה צנוע, לא מכניסים את זה בתלמוד, מה? יש הרבה פעמים אנשים אומרים לי, למה אתה מדבר על זה ולמה אתה מדבר על זה? אני אומר להם, השם נתן תורה לכל עם ישראל, נכון? מאיזה גיל צריכים ללמוד תורה? מאיזה גיל? איזה גיל? מאיזה גיל אתה רוצה שהילד שלך יתחיל ללמוד תורה? הכי מאוחר שש, נכון? כיתה א', שהוא כבר יודע א', ב', נכון? זה הכי מאוחר. אתה יודע איזה קטעים לא צנועים יש בתורה? כוזבי בצור, אחר כך הוא ילמד ספר יהושע על רחב, מי הייתה רחב, נוח, אמון ומואב ולוט. סרט שלם אפשר לעשות מה שכתוב בתורה. אישה סוטה, בגדה בבעלה, מה ילד בכיתה א', אתה מלמד אותו כאלה דברים? נכון, היום בימינו המלמדים מדלגים על זה, אתה יודע. נכון. לפעמים הילדים שלי באים, שואלים אותי איזו שאלה כזאת, אני אומר לו, למדת בכיתה? המורה שלי אמר שזה ככה, ולא נכון מה שהמורה אמר. מה יעשה מסכן? הוא מתבייש. ידבר איתו ילד בן 10, ידבר איתו על דברים כאלה. אז הם אומרים משהו אחר, בעוד 4 שנים, ללמד אותו באמת מה הכוונה. מדלגים על קטעים מסוימים, גם בגמרא, גם בחומש, בסדר, אני מבין אותם. לא חייב ללמוד את זה מיד, אבל עצם זה שהשם הסתכן וזהו, פרסם את זה בתורה, הרי היה ברור שיהיה ילדים שלהם גישה לזה. מה אתה רואה? זו מציאות, אין מה לעשות, אתה צריך ללמוד את העולם. ללכת ולהתרברב ולחשוב על זה כל היום, ודאי שזה לא טוב. אבל צריכים לדעת, צריכים לדעת מה האמת, מה שקר, מה מותר ואסור. אל תמציא איסורים חדשים. אז מה רואים מכאן? זה שיש לך תאוות, זה עוד לא אומר שאתה מושחת. וגם אם פה ושם אתה נכנע ונופל, הרי כתוב מפורש שאסור לדון אותך עד שלא נהיה במקומך. למה לא? אני לא מבין, מה? מה אתה אומר? אני לא מבין, זה כתוב בגמרא. מה החכמים אומרים? מחילה מכבודם. אני לא מבין אותם. אומר, אל תדון לעולם את חברך עד שלא תהיה במקומו. מה הפירוש? חבר שלך עכשיו יתארח אצל איזה משפחה בשבת, גנב להם את כל הכסף מהמגירה. חלאה כזאת, לא מתבייש, כפוי טובה, קורא לעצמו דתי, ישר אתה רוצה לרצוח אותו. זה נופל לי בידיים, הייתי את הפירות שלו תולש. קורא לעצמו דתי? אז מה אומרים לך? אסור לך לדבר עליו ככה. אסור לך לדון אותו, עד שלא תהיה במקומו. מה זאת אומרת? מה? מה, אם אני הייתי מתארח אצל המשפחה הזאת, אני הייתי גונב להם כסף מהמגירה? אוי לך שאתה בכלל מציע כזו הצעה. בטח שאני יכול לדון אותו.
אני לא הייתי עושה את מה שהוא עשה גם בעד כל סכום שבעולם. אתה מכיר את עצמך, אתה יודע שלא היית עושה. אז מה חכמים אומרים? מה הכוונה אל תדון אותו עד שלא תהיה במקומו? מי הבין? עכשיו אתה 10 שנים שומר שבת, אתה רואה עכשיו יהודי מחלל שבת. הורג אותך, אוף, רשע, איך אתה לא מתבייש. אומר לך, הרב, אל תגיד עליו רשע. אל תדון אותו עד שלא תהיה במקומו. אומר, כבוד הרב, נו מה? אני יודע מה זה חילול שבת, ואני גם בעד כל סכום שבעולם לא יחלל שבת. לא, לעולם לא. אז אני כן יכול לדון אותו, כי אני לא אעשה את מה שהוא עושה. ואתה צודק, יחברו אותך למכונת אמת. אם ניתן לך עכשיו $1,000,000, אתה מוכן להדליק אש בשבת? חס וחלילה. 2 מיליון? גם לא. 10 מיליון? תן את הכסף. אבל ב1,000,000, 2,000,000, אתה לא מחלל שבת. אז מה חז"ל אמרו? מי הבין? אה? פירוש? טוב מאוד. מה שלך קל, הוא קשה לו, איזה קושי. ומה שלא קל, לך קשה רצח. יש אדם לא יכול לתת דולר צדקה. פעם בטעות נפל לו דולר לקופסה, עד היום הוא מנסה לפתוח את החור הזה. הוא לא יושן בלילות, הוא לא יכול להתרכז בתפילה. מה קרה? רציתי לשים 10 אגורות, בטעות נפל לי מטבע של דולר. טוב, תגמור את התפילה, לא יכול, אין לי שוב הדעת. והחבר שלו עכשיו לקח שטר $100, מכניס בקופסה. מה? $100? משתגע. אז איך זה יכול להיות? כן, הוא נדיב, אין לו תיקון של צדקה, אין לו קמצנות. והוא מסכן, הוא בא לעולם לתקן את הקמצנות. זה עם $100, בז להו בליבו. איזה אפס. נתן דולר קמצן, הוא לא יושן בלילה, שיתבייש לו. זה לא נכון. יכול להיות שהוא יותר צדיק ממך. לך אין קושי לתת $100. אין בכלל קושי. כלום זה בשבילך. יש לך מיליונים, אתה נדיב, כל מי שבא, אתה נותן לו כסף. אתה יודע מה זה בשבילו היה לתת את הדולר הזה? כמה הוא סובל? אז מי יקריב יותר? אתה הוא? בטח שהוא. חזון איש אומר שנותנים צדקה צריך שיקאב. זאת אומרת, הסכום פחות קריטי. אתה צריך לתת סכום שיקאב לך. פירוש, יש אדם נותן דולר, כואב לו. יש אדם $20, יש אדם $100, יש אדם $1,000, יש אדם $1,000,000. יש את העשירים הגדולים האלה, המיליארדרים באמריקה. באים אליהם כל הראשי ישיבות וכו'. הם מרוויחים $1,000,000 ביום, מה? אז אם עכשיו הוא רשם לך צ'ק $10,000, הוא כואב לו על זה? בזמן שהוא התחיל למלא את הצ'ק, עד שסיים הוא כבר הרוויח את הכסף. אם אתה תיתן צ'ק $10,000 כל השנה, אתה לא מרוויח את זה. עובד כמו חמור פה בתחנת דלק, כולם מקללים אותך, מבזים אותך, מזיע, רץ, רם בין לקוח ללקוח, מלצר. כל השנה עבדת בשביל הצ'ק הזה, אז בטח שיקב לך, מה? אותו דבר שבת, יש אדם נמשך לשבת, הוא לא יחלל. יש אדם שבת בשבילו זה עונש, הורג את עצמו. ויש אדם לא יכול לא לדבר לשון הרע. 10 פעמים אתה אומר, לשון הרע, שקט. כן, כן, אתה צודק, עוד שנייה מתחיל עוד פעם. יש אנשים חולי נפש, יש לי פה רבותיי דיסקים, יש פה דיסק שנקרא הפסיכולוגיה של המוח ושל הנשמה. כדאי לכם מאוד לשמוע את זה, סדרה של 17 הרצאות. יש כאן מאחורינו את הצוות הנאמן, אתם רואים שם את יואל, יש לו דוכן. יואל, יהודי שאכפת לו לזכות אנשים, הוא מביא את הדוכן, אוסף קצת כספים כל לילה, מה שנותנים, נותן לאנשים קצת USB כמתנה, איך אומרים, הכרת הטוב. הכסף הזה עובר לשמי, שהוא ואשתו מוסרים נפש כבר שנים כדי לזכות אנשים, סמינרים, בזכותם היה המבצע של המיליון דיסקים, ועכשיו עוד מיליון בדרך, עוד חודש בעזרת השם ישלחו את זה מסין לפה, עוד 500,000, ולפני זה עשינו 100,000, וכל מה ששולחים כל חודש זה כבר מגיע קרוב ל2 מיליון דיסקים. זה לא פשוט, אפילו שמשיגים את זה במחיר של סין, זה עדיין המון המון כסף. והמשלוח, והזמן, והאחסון, וכל הכיף שמסביב. מי שבאמת קודם כל רוצה להיות רשום ברשימות שלנו, אנחנו שולחים דברי תורה, אנחנו מודיעים, יש סמינרים, יש כל מיני מבצעים, ובבקשה, ישלח SMS, או שיתלפן, למספר הזה 050-7090-679.
ישאיר הודעה שהוא מעוניין, ויכניס את השם שלו. ואז יש את המספר, נכנסת למאגר, אל תדאג, לא יטרידו אותך, לא בשביל כספים, לא בשביל פרסומות, כלום. רק דברים חיוביים. 050-70-90-679. מי שמעוניין לתרום, עוד נשאר עוד חוב. אני מעריך שקרוב ל-80% מהסכום כבר אספנו. אבל עדיין יש את המשלוח, ויש עוד חוב קצת על הדיסקים שנשאר. מי שרוצה עוד להרוויח, לקנות את עולמו, כל 100 שקלים יכולה להציל כמה חילונים עבודים. מספיק שאחד יצלת את המלך. עזרא אומר, 70 שנה יסורים שווה לך. רצת אחרי חילוני, קנית אותו בכסף, שיחדת אותו, נתת לו, סבלת ממנו, החזרת אותו בתשובה אחרי 70 שנה, רק זה השווה לך לבוא לעולם. אבל סבלת מחלות, בעיות, ניתוחים, היית בודד, היית גלמות, חיית בקור, חיית בחום, דיכאונות, עצבות, לא מצאת שידוך, ילדים על הפנים. מה לא? סבלת. אחד, החזרת בתשובה את המלך, אל תפקה, כבר הרווחת בעולם. והיום ב-100 שקלים, 200 שקלים, 500 שקלים, 1,000 שקלים, אתה יכול לקנות את עולמך היום. אין דור בהיסטוריה שהיה יותר קל להחזיר אנשים בתשובה מהיום. בכלום, אתה לא עושה כלום. אתה רושם איזה צ'ק או נותן תרומה או כרטיס אשראי, והחיים ממשיכים. אחרי יומיים אתה בכלל לא זוכר שנתת. מעשרות, מה זה מעשרות? אתה צלת נפשות. ואתה מציל, אתם יודעים כמה אלפים של אנשים חזרו בתשובה מהמשלוח הקודם של הדיסקים? אי אפשר לספור. מצטדיון אפשר למלא. תחשוב, עכשיו אתה בא לאצטדיון, לא יודע כמה, 10-20 אלף איש צורכים. כל אלה היו בדרך לגיהנום לנצח נצחים. ועכשיו הם ישבו במדרגות הכי גבוהות בעולם הבא, וזה בזכותך. חלק מהם. כל אלה שהשתתפו. מה אתה יכול להיות יותר טוב מזה? תדעו לכם, אני אומר לכם דבר שקצת קשה לעכל אותו. 70 שנה תהיה חרדי. 70 שנה. 3 תפילות ביום. תפילין, תלית, ברכת המזון, מקפיד בכשרות, מחמיר בבשר, מחמיר בתולעים, מחמיר, מה לא? עובד על עצמך, לשון הרע, תיקון המידות. החזרת, נתת תרומה 200 שקל, כלום. יום עבודה, חצי יום עבודה, לא יודע כמה. זהו, כל החיים שלך, תרומה נתת וחזרו בזה איזה 3-4 ישראלים בתשובה. כבר הרווחת יותר מ-70 שנה של חרדיות. ב-200 שקלים. מובטח. איפה זה כתוב, מי יודע? חובות הלבבות. רבנו בחיי, אחד מקדושי עליון, אחד מגדולי הראשונים. אין ספר היום בעולם שהוא לא מבוסס על חובות הלבבות. מסילת ישרים, אורחות צדיקים, הכל בא משם. כל ספרי האמונה, כל הביטחון, לשון הרע, שער הייחוד, דבקות בהשם, תפילה, אהבת השם, עירה, הכל בא משם. זה איך אומרים, זה הבסיס של כל המוסר שיצא ביהדות, חובות הלבבות. ומה כתוב שם? שימו לב מה כתוב שם. אדם שהוא מזכה הרבים, כמובן בכל דרך שהיא, לאו דווקא רק הדרשנים והרבנים. אדם שנותן תרומות, אדם שמארגן בבית הכנסת, אדם שהביא כיסאות, אדם ששלח הודעות לאנשים לבוא, כל אדם, אדם שעזר לרב, אדם שהסיע את הרב, אדם שנתן כסף, אדם ששילם את הכרטיס טיסה, כל אחד השתתף במבצע, נכון? כמו במלחמה, זה חייל הזה, זה חיל האוויר, זה טנק, זה טייס, זה מרגל, אפילו הפקיד ששולח הודעות הוא חשוב במלחמה, בלעדיו נפסיד. אומר רבנו בחיי, ואולי ובזה נסיים, איך אומרים, עם טעם טוב. אומר רבנו בחיי, אם תגיע למדרגת השלמות, שלם, אתה אדם שלם, תיקנת את כל המידות, כמו הנביאים, כמו הנביא שהיה נהיית, נביא יחזקאל, נביא, כמו שמואל הנביא, כמו נתן הנביא, אתה נביא, חביבי, יואל, עמוס, מה זה נביאים? זה צחוק? זה דיברו עם השם, זה לא צחוק. הגעת למדרגה מתוקנת כנביאים. אני באתי לעולם ברמה כזאת, יצאתי מהעולם הנביא ישעיה. יש הצלחה יותר גדולה מזאת? התשובה כן. אומר לך רבנו בחיי, הגעת למדרגה שתיקנת את עצמך והגעת למדרגת הנביאים,
עדיין לא הגעת למדרגה של מזכה הרבים. שמעתם? ראיתם פעם את הדרשה של הרב עובדיה על מזכה הרבים? קטע של 5 דקות שמו בפייסבוקים. מה אתה עוד רוצה יותר מזה? לכן על זה השטן הכי הרבה מתעמת שלא ייתנו. פעם התארחתי בשבתון בבוקה רטון. אחד משכונות היוקרה בארצות הברית. כולם שם, וילות ענקיות, מיליונים של דולרים, מגרשי גולף, שומרים בשער, לא כל אחד יכול להיכנס לשכונה, עולם הבלוף. יהודי אמריקאי אשכנזי מולטי מיליונר או מיליארדר, יש לו 6 חברות של בנייה, הוא סולל כבישים, בונה קשרים, טייקון, 6 חברות יש לו. גם כן בית של 10 מיליון, בריכות, מפלים, מה שאתה רק רוצה. הזמין אותי לשבתון. כדי שהוא לא יצטרך ללכת ברגל, הוא בנה בית כנסת, משלם לאנשים לבוא להתפלל, כדי שיהיה לו בית כנסת פרטי. אין לו בעיה, הוא פותר הכל בכסף. הזמין אותי לשבתון. אני הולך לשם, אני שואל אותו, בודק אותו, כן, חרדים, אורתודוקסים, הרב אורתודוקסי, בתי, מה השאלה? אני בעל תשובה. אני הולך לשבתון, אני מתארח אצלו בבית, הולכים לבית הכנסת 20 דקות הליכה בלחות הכי גדולה שאפשר לתאר, זה כמו מיאמי, זה כמו סאונה שם, איך תלבש עכשיו ג'קט שם, 35 מעלות, 90% לחות. אני רואה שהגביר האמריקאי הולך יחד איתי וסובל יותר ממני אפילו. כמה אני סובל מהחום, תכפילו פי 2. פתאום הוא אומר לי, בזכותך אני הולך לבית הכנסת השבת. ירד לי הלב. איך אומרים, כמעט התעלפתי. אמרתי, יו, מה זאת אומרת בזכותך אני הולך? מה, הוא נוסע באוטו? כבר הייתי, עמדתי כבר לברוח לו מהבית באמצע השבתון. אני ישן אצלו בבית. מה, הוא נוסע באוטו לבית הכנסת? רפורמי, מה הוא? אמרתי לו, what do you mean? מה אתה מתכוון? הוא אומר, אני בדרך כלל נוסע באופניים. נרגעתי. גם אופניים אסור, אבל טוב, זה כבר בן איש חי כותב, שאם יש עירוב, מותר, טוב, יש על מי לסמור. הוא אומר לי, איך אני אלך בחום הזה? 20 דקות הלוך, 20 דקות חזור, 3 פעמים בשבת, קשה לי. הוא גם קצת כבד גוף. עכשיו אנחנו מדברים. אני אמרתי לו, שאלתי אותו, תגיד, איך זה שכל פעם שדיברנו, היית במדינה אחרת? לפני שבועיים היית דרום אפריקה, לפני חודש יפן, לפני חודשיים היית שם, כל פעם אתה מתקשר אליי ממדינה אחרת. או שאני החזרתי לך טלפון, הוא ככה, הוא ביפן, הוא בדרום אפריקה, הוא באוסטרליה, כל פעם מקום אחר. מה אתה מטייל? אתה אוהב לטייל? אומר לי, כן. אני נהנה מהעולם, מהחיים, מטייל. פתאום נפלט לי משפט. אמרתי לו, אני לא הלכתי 17 שנה לחופשה. לא אני ולא אשתי. פתאום הוא נעמד. איך אומרים? פגעתי לו בנקודה רגישה. הוא כל שבועיים הולך לחופשה. מה? אומר לי. איך אשתך לא זרקה אותך? איך זה יכול להיות? הוא אומר לי. אמרתי לו, בשבילי זה סתם תרחה. שדות תעופה, מזוודות, לבוא למלון, מה יש בזה? יזבו זמן. אומר לי, לא, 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 אתה לא יודע מה זה חופשה. אני שולח לך זוג כרטיסים, יש לי יחטה, אונייה. גלת כשר, שף, באונייה, קברנית, חודש ימים. הוא לוקח אותך לפורטו ריקו, לבאמאס, איפה שאתה רק רוצה, הכל על חשבוני. מיד רק עשיתי חשבון, $100,000 זה רק הדלק של האונייה. איזה שואף, עשרות ליטרים בשעה הזה. חודש ימים טיול במשולש ברמודה, כל המדינות שם, זה ייקח אותך, הוא יודע כבר איפה ללכת. גלד קשר, אני שולח לך ביזנס קלאס. תבוא מניו יורק לפלורידה, בנמל, חודש ימים, תבין מה זה חופשה. עשיתי חשבון, זה 100-200 אלף דולר החופשה הזאת, עם האוכל, עם הקפטן, עם המשכורות. אמרתי לו, אני יש לי הצעה יותר טובה.
אמרתי לו, אני מוכן שתיתן 10,000 דולר תרומה לדיסקים, אני פי 100 יותר מבסוט מהחופשה הזאת, שתעלה לך הרבה יותר. אמר לי, אל תדע, גם זה אני אעשה. עכשיו אני מדבר איתך על חופשה. קיצור, הוא משכנע אותי ללכת בחופשה, ואני מנסה להתחמק ממנו כל השבת. מוצאי שבת, אני אומר לו, טוב, נו, אני מחר בבוקר הטיסה שלי. מה סגרנו? הולכים שותפים, נציל עוד 2,000 אנשים כל חודש? אומר לי, of course. הוא שואל אותי פתאום, יש לך references? אתם יודעים מה זה references? יש לך המלצות? כבר מקשיב לי 2 שנים. התחזק, שומע דרשות, הזמין אותי לשבתון, זה לא שרשום, הוא הכיר אותי לפני שעה. שואל אותי, יש לך המלצות? הייתי מאוד מופתע. אמרתי, טוב, כן, בטח שיש לי המלצות. מי? אמרתי לו, אני פתחתי אתר אינטרנט, זה נקרא toraanytime.com. יש שם 500 דרשנים, יש לך שם 4,000,000 שעות לימוד בשנה. כל העולם מקשיב לזה, בכל השפות, רוסית, אנגלית, עברית, פרסית, מה שאתה רוצה. גדולי הדרשנים, כולם שם, כל אחד יש לו את הדף שלו. זה מפורסם, זה האתר הכי חזק בעולם היום, ליהדות. אין דרשן רציני שלא שם. כל הדיינים גדולים, הרב עובדיה היה שם, רבנים מהארץ שם אפילו. אני הקמתי עם זה, עם שני בעלי תשובה שלי, אני הייתי הראשון שם, וזה גדל להיות אימפריה. תתקשר לבן אדם שמפעיל את האתר, תשאל אותו כמה אלפי תשובה הוא ראה ב10 השנים האחרונות במו עיניו, שחזרו מהדרשות בתשובה. כל הבוחרים, אפגנים, פרסים, אשכנזים, ישראלים, כולם פה שהיו חילונים, ממלאים פה את כל הבית הכנסת. שאל אותו, מה המספר? מתקשר אליו, 20 דקות, ההוא גמר, איך אומרים, גמר תעלל פי 100. לא הפסיק לספר לו דברים. ההוא, העשיר בא אליי, אומר לי, בחיים שלי לא שמעתי כזו המלצה על רב. אמרתי, עכשיו הוא רושם איזה 7 ספרות, לא? אמרתי לו, נו, אנחנו הולכים שותפות? אומר לי, שור, כמה נתן? 180 לחודש. סיגר אחד שהוא מעשן עולה יותר. קובני, מה היה מביא סיגר? מעשן ככה. היה שם בחור ישיבה מפלורידה בשם גבי, בן 15-16. שומעים? גם גר שם בפלורידה. הוא נתן 180 דולר מזומן. אמרתי לו, לא, אני לא לוקח ממך. אתה ילד, מה? זה דמי כיס שלך, הורים שלך נותנים לך כסף, אתה בישיבה. לא, למה? אתה לא עושה לי טובה, אני רוצה לזכות, להציל איזה יהודי 2 בתשובה. זה טובה בשבילי, אני רוצה להרוויח. לא, לא, אבל תגדל קצת וזה, לא, לא ויתר. הילד נתן יותר מזה שבא עם הרולס רויס. וזה אחרי שפתחתי לו את המחשב, אז, הראיתי לו 2,000,000 צפיות בפייסבוק, אז, היום זה כבר הגיע לי יותר כבר. אבל אז עוד לא היה כל כך הרבה אנשים, זה הגיע כל 2,000,000 ביחד. מראה לו את המספרים בעיניים, לא, אתה רואה, אי אפשר לזייף את זה, הנה. מה לא? עכשיו אתם חושבים שהוא קמצן? בשנייה הוא היה משלם על החופשה 200,000 דולר. והיה גאה בזה כל החיים. מימנתי לרב חופשה. אז למה לא ייתן 10,000? למה הוא ייתן 200,000 בשנייה ולא ייתן 10,000? לא בגלל שהוא קמצן, זה הבנו כבר, נכון? הוא לא קמצן, הוא בנה לעצמו בית כנסת, עלה לו 1,000,000 דולר. קמצן הוא לא! כי השטן יעשה הכל שלא יהיה לו זכויות במיליונים של מצוות כל יום. צריך זכות. ייתן לו לכל מיני דברים, יבנה בית כנסת 3,000,000 דולר. ישים את השם שלו, כבוד, לא ייתן 1,000 דולר לדיסקים. או לזיכוי הרבים. למה? בשביל זה צריך זכות מיוחדת. כל המצוות שאתה משקיע בהם, נגמרה המצווה, נגמר השכר. מימנת למישהו עכשיו, חודש הוא למד בישיבה בזכותך, נגיד נתת לו 4,000 שקלים, בזכות זה הוא ישב חודש למד. גמרת לימודים, נגמרה המצווה. רוצה שילמד עוד חודש, תן לו עוד 4,000. גם חודש הבא, ככה נותנים לאברכים, אם לא, הם לא יוכלו ללמוד. דיסקים אתה לא צריך לתת כל החיים. פעם אחת אתה נותן, זה כבר יגדל לאין סוף, זה כדור שלג, זה הוא, הילדים שלו, חברים, הדיסק עובר מיד ליד. כל פעם עושים עוד מצוות ומתחזקים. יש אנשים שנתיים לקחת שהאישה שלהם התלבשה בצניעות. אבל מתי זה התחיל? לפני 2 שנים שהיא שמעה את הדיסק. עכשיו היא רק נלחמה בעצמה, עד שהיא נשברה.
בלי הדיסק בחיים לא הייתה חושבת בכלל שהיא מסתובבת בפריצות. זאת אומרת, אין בכלל מציאות שאתה תממן דיסקים ולא תרוויח בלי סוף מיליונים של מצוות. אין כזה דבר. אין. אפילו אם אתה הכי, הכי פחות בר מזל בעולם, יהודי אחד ישתפר במשהו, הוא כבר היה שווה. עכשיו התחיל להניח תפילים, עזב את הגויה, התחיל לאכול כשר, הפסיק לאכול טרף, כבר היה שווה. מה אתה רוצה? זה כל מצווה, אין סוף שכר. אין סוף שכר, לא מבינים אפילו קצת מהעומק של המצוות. אם היינו מבינים מצווה אחת לעומק, משתגעים היינו. תראו מה כתוב על זה, איזה סודות יש בכל מצווה. שלמה המלך ידע 3,000 טעמים לכל מצווה דאורייתא. היום לא יודעים 4 אפילו. אם אתה איזה מקובל גדול, איזה ראש ישיבה, תלמיד חכם, אולי אתה יכול לתת 4 טעמים למצווה. גם זה בקושי. 3,000, רק מצווה אחת הוא התקשה בה, פרה אדומה, זהו. כותב, זה יחכים ממני. זאת אומרת, כל שאר התורה, את כל הסודות הוא ידע, ישר והפוך, כמו השם. ואת חסרי הוא מעט מאלוקים. כמעט אלוקים הוא היה בחוכמה שלו. ואנחנו לא יודעים מיליונית ממה שהוא ידע, וזה מתוק מדבש. תאר לך אם היינו יודעים את כל הס... בעולם הבא נבין הכל. זה מה שהזוהר אומר. בעולם הבא נותנים לו לאדם רשות לראות את כל מה שלא ראתה אינו בעולם הזה. זאת אומרת, ראתה, אבל לא הבין כלום. למה התחתנת, למה לא, למה חבר שלך נהרג, למה פספסת את הטיסה, למה קיבלת מחלה, למה ככה, למה זה, למה זה, למה התגלגל לידך הדיסק. אחד כתב לי אימייל, הייתי שונא דת, אתאיסט, לא יכולתי לסבול דתיים. יום אחד אני מגיע למכונית, היה גשם, זה היה פה בחורף. אני רואה על הרצפה במים דיסק, הדיסק בתוך שלולית, מוצף במים. מה כבר הסיכוי שלו? כבר נחוק, הדיסק מחוק, כבר הצבע שלו נמחק. מתוך סקרנות, אמרתי, מה הדיסק הזה עומד פה על ליד הגלגל שלי בשלולית? הוצאתי אותו, היבשתי אותו, ניקיתי אותו, הכנסתי אותו בזה, התחלתי לשמוע, קיבלתי את ההלם של החיים שלי. כמה שבועות אני מקשיב, 30 שעות כל דיסק. הקשבתי והקשבתי, חזרתי אף כמה פעמים, זה הפך לי את כל החיים, נהייתי דתי. אז אני ישר חושב, מעניין מי הבר מזל הזה שנתן את השקל הזה. הרי זה יצא מאיזה קיט של איזה ישראלי פה, לא? אותו אחד שנתן את השקל הזה, הציל עכשיו את הנשמה הזאת ואת הבנים שלו ונכדים, עד סוף כל הדורות, בשקל. כדור פלאפל עולה שקל, לא? כמה עולה כדור פלאפל? כדור אחד, כמה עולה? שקל? כדור פלאפל הציל 100 נפשות. אם אתה יכול להציל 100 יהודים מתאי הגזים במחיר של כדור פלאפל ולא עשית, יש פה שער יותר גדול ממך. תוציא כדור אחד מהפלאפל שלך, 100 יהודים ינצלו מתאי הגזים. תוציא. קח את כל מהפלאפל, קח גם את האוטו שלי. תוציא אותם. קח גם את החשבון בנק, הנה הכספומט, תוציא אותם. נכון או לא? אז מה אתה, על הגופות אתה אכפת לך, אבל על הנשמות לא? אני רוצה להודות, קודם כל להודות למארגנים ולהודות לכם שזה קצת יתארך, השיעור. אבל איך אומרים, הרווחנו עוד כמה אלפי מצוות. תודה רבה. מחר איפה? בקריית מוצקין השיעור מחר, נכון? בחיפה, בצפון. יום ראשון איפה? אריאל. אריאל, יום שני? נס ציונה ו? נתניה ונס ציונה. ויום שלישי? שלישי זה נס ציונה, או. שלישי. רביעי הבא? כן? יש עוד פעם פה? לא, יש לי, אני טס רביעי הבא, זהו. תודה רבה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל.